ערב טוב, באר שבע, ברוך השם, לפני שלוש שעות נחתתי פה בארץ, שעתיים וחצי, כבר זכינו לעשות כאן צפתח, וברוך השם לראות כל כך הרבה יהודים יקרים שבאו. כמה דברים מעניינים קורים בימים אלה, כמו שכנראה ידוע לכם, אנחנו באמצע חלוקה של מיליון דיסקים. אנחנו מחלקים עכשיו מיליון דיסקים בחינם בארץ, שיהודים יקרים פה תרמו, ברוך השם, מבצע לעניות דעתי חסר תקדים, וכבר קיבלתי מהנגלה הראשונה שחילקנו, כבר קיבלתי מעל 100 אימיילים של אנשים שכבר התחזקו, כבר 100. בדרך לחזור בתשובה, וחלק כבר התחיל לשמור שבת. אז כבר זה היה שווה. כבר יש 100 יהודים בדרך להינצל, עוד לפני שהתחיל בכלל. יש לנו עוד המחסן עוד מלא, ברוך השם, במאות אלפים, שנסיים אותם. ב-12 לאפריל למניינם, זה הנגלה השנייה. חילקנו 100,000, עכשיו עוד 100,000. מי שמעוניין להתנדב לחלוקה, תקבלו מאיתנו קופסאות דיסקים בחינם. הבאנו, הזמנו לארץ חמישה אוספים, מעל 30 שעות כל דיסק. כמה שתרצו תוכלו לקבל ולחלק את זה בכל מקום שתוכלו, ויהיה לכם חלק בהצלת נפשות שאין מצווה גדולה ממנה, כידוע לכם. אז מי שמעוניין, בבקשה להתקשר לשחר שמאי, העוזר הנאמן שלי, שהוא אחראי על כל המבצע, 058-842-0242. אחזור על ההודעה הזאת לקראת הסוף. היום חשבתי לדבר על עניין שהוא מאוד מאוד חשוב לכל יהודי שרוצה להתקרב להשם, אבל לא כולם מבינים מה חשיבות העניין. וממילא, אם אדם לא יודע מה חשיבות העניין, איך הוא ידע להשתפר בעניין? אין לו מודעות שבעצם כל יום בחייו, אף על פי שהוא כבר נאמר שומר מצוות, שומר שבת, מניח תפילין, בא לבית הכנסת, כיפה וציצית, הוא בדרך, הוא כבר מגדיר את עצמו כבעל תשובה, ובאמת הוא עשה שיפור ניכר מאוד לעומת מה שהיה, והוא התקדם מאוד, ויש לו על זה, איך אומרים, גאווה טובה ככה בלב, חיובית, עושר, סיפוק, כמה עסקתי בכך וכך שבועות או חודשים, הכל, איך אומרים, טוב ויפה. אבל יש נקודה שאם אדם לא ישפר אותה בצורה דרסטית, הוא לא יגיע למדרגת צדיק לעולם. אולי הוא יהיה רובוט שומר מצוות, שגם זה משהו, כי עדיף להיות רובוט שומר מצוות מאשר רובוט שעושה עבירות, כן? לפחות שומר מצוות. אבל יש דרך להיות שומר מצוות שאינו רובוט. מה זה רובוט? כמו שחזל גם יש להם מילה, היום אומרים רובוט, זה מילה מודרנית. באנגלית זה נקרא רובוט, כביכול מכונה שעושה פעולות בצורה אוטומטית. אבל חזל כבר נתנו לזה הגדרה. איך חזל הגדירו יהודי שהוא רובוט? מצוות אנשים מלומדה. הכל באופן אוטומטי, בלי מחשבה, בלי כוונה, הכל חוזר על עצמו, השחרית, התפילין, הכל טק טק טק, הרוף כבר עובד לבד. המחשבה בכלל בביזנס, יש לו עוד שעתיים פגישה חשובה עם הקליינט, במשך שעה בתפילת שחרית, הראש שלו עכשיו מה אני אגיד בפגישה, מה אני אעשה, מה כדאי לי, את מי אני אכניס, להוא אני אגיד שלא יבוא, הוא כבר מתכנן את כל היום, פתאום הוא מסתכל שהוא כבר באמצע עלינו לשבח. הוא כבר הניח תפילין של יד, של ראש, תלי, הכל. ברכות השחר, פתאום אומר, רגע, אמרתי ברכות השחר היום? אולי שכחתי, כן, לא? איך הגעתי כבר לשבח? מה, 10 דקות כל התפילה לקחה? זה לצערנו הרב המצב של רוב האנשים בעולם. הם רובוטים שומרי מצוות. אני מדבר על אלה ששומרים. אבל יש דבר שחייבים לתת עליו את הדגש ולשים לו ממש לב באופן כל דקה ודקה בחייך. מהו? מי יודע? מהו אחד הדברים שהקדוש ברוך הוא מתעב יותר מכל דבר אחר? יש רשימה של דברים שמוזכרים בתורה ובחז"ל, דהיינו בגמרא,
שכתוב שהקדוש ברוך הוא שונא או מתאב את סוג האנשים שעושים את הדברים האלה. יש רשימה, רשימה השחורה זה נקרא. אחד מהם למשל זה גאוותנים, גאווה. אנשים שכל הזמן רוצים להשוויץ, להתפאר, להתגדל, כותבים על עצמם, מספרים על עצמם, סוחרים יחצנים שישבחו אותם בתקשורת כל הזמן. אם חס וחלילה מישהו פגע בכבודם, הם מוכנים לרצוח אלפי אנשים על שנייה שפגעו בכבודם. זה הגאוותנים שאין שנואים על הקדוש ברוך הוא יותר מהם. אבל יש עוד מדרגה של אנשים שחס וחלילה שאנחנו לא ניפול בדבר הזה, שגם כן מכעיסים מאוד את הקדוש ברוך הוא. מי יודע על מה מדובר? שונאי זימה ודאי, אלוקים שונא זימה. מצאנו לאורך כל התורה שעל עבירות חמורות קיבלנו עונשים מסוימים, אבל על זימה, מעשי זנות, העונשים היו קשים ביותר. רואים מכאן, לפי גודל העונש, כך יודעים מה גודל העוון, כן? אם אדם בא לבית משפט חילוני, ונחדר א' יצא משם איזה נאשם, קיבל 6 חודשים עבודות שירות, ולא יודעים איזה עוון הוא חטא. נכנס לחדר ב', 30 שנה מאסר עם עבודת פרך. אומרים לו, תגיד, באיזה חדר הנאשם הוא פושע יותר גדול? אתם מכירים אחד בר דעת שיגיד בחדר א'? ודאי שחדר ב', איך אתה יודע? לא שמעת מהם האשמות. התשובה היא, לפי גודל העונש, כך אפשר לשער מה גודל האבון. והנה אנחנו רואים שהעונשים הכי קשים גם ניתנו לנו על זימה, מעשי זנות, חוסר צניות. וראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. כל מקום שיש חוסר צניות, אישה שמתלבשת לא בצניות, גבר שמתנהג לא בצניות, זוג שמתנהג ביניהם בחוסר צניות וכו', אינטרנט לא כשר, טלפונים פרוצים, תמונות פרוצות על הקיר, פסלים לא צנועים בבית, טלוויזיה שמשדרת דברי תועבה, חתונה שבחופה כולם לבושים חצי ערומים וכל הציבור לגמרי ערומים, עוד בחופה הם כיסו חצי גוף. לא נעים, הרב בא, כן? אז מקומות כאלה, הקדוש ברוך הוא באופן אוטומטי מסתלק מהמקום. אף על פי שכתוב כבודו מלא עולם, אין מקום בעולם שאין בו את הקדוש ברוך הוא, אין כזה דבר. אבל יש מדרגות של הימצאות השם. כמו שאומרים, השכינה, הסירי שנכנס לבית הכנסת לתפילה, הסירי הכניס איתו את השכינה. ומה, לא הייתה שם שכינה בבית הכנסת לפני? מה היה עד עכשיו בבית הכנסת? כל הזמן המקום קדוש. אלא רואים שיש גם מדרגות בקדושה. יש מדרגות, למשל, יש מדרגה של הר סיני, יש מדרגה של בית המקדש. בית המקדש לעולם לא פוסקת ממנו הקדושה. אף על פי שכבר עברו 2000 שנה מאז שנחרב בית המקדש, עד היום יהודי שנכנס למקום בית המקדש נכשל באיסור קראת. יש 36 עבירות בתורה שהעונש עליהם הוא קראת, ונחרטה הנפש ההיא מישראל, או ונחרטה הנפש ההיא מעמיה, או הנפש קרות תיקראת. זה מופיע בכמה וריאציות. עשיתי על זה לא מזמן בניו יורק הרצאה על 36 איסורים של קראת, וזה כמובן האיסורים החמורים ביותר, שחלילה נשמתו של האדם נחרטת מעולם הנצח, נחרטת מעם הנבחר, נחרטת מהקשר שלה עם השם. להבדיל, זה כמו אדם שקנה את הטלפון הכי יקר שיש בעולם, לא יודע, $1,000 שילם, ואין לו עכשיו את המטען של $10 לטעון אותו, לא יכול להדליק אותו, אין, יש לו מטען מיוחד, אין להשיג. מה שווה הטלפון? הטלפון הוא הכי טוב בעולם, אבל אין לו את החוט העלוב הזה, הוא לא יכול להתחבר. יש לפעמים מעשים מסוימים שקורטים את האדם מצור מחצבתו, מהקשר שלו, מהיניקה שלו עם בורא עולם. עד כמה כך, בלשון חז"ל זה נקרא קליפות. שהנשמה מתכסה בקליפות רוחניות, והיא לא יכולה להרגיש את האור של השם, את השכינה של הקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא מתרחק מאותו אדם. יש בינו לבין אותו אדם מסכים שמבדילים בין הנשמה שהיא חלק אלוה ממעל לבין בורא עולם,
והמסכים האלה נוצרים על ידי עבירות, ויש עבירות שעושות מסכים דקים, זאת אומרת עדיין האור חודר דרך המסך הזה, ויש עבירות שהן עושות מסך עבה מאוד. אחד מהם אמרנו עניינים של גאווה, שתיים עניינים של זימה, זנות, לבוש לא צנוע, התנהגות לא צנועה וכו'. גם חבר וחברה שמקיימים ביניהם יחסים, כל פעם זה איסורי קראת, איסורים החמורים ביותר שיש בתורה, שזה רוב העם לא יודעים לצערנו הרב. יש הרבה בחורים שמתחזקים, ובחורות שכבר שומרים שבת, והם חברים, אוהבים זה את זו, ואומנם הם התקדמו מאוד מאז שהם התחילו לבוא לשיעורים, והתחילו להקשיב לדיסקים, והם כבר ברוך השם ממש שומרים הרבה מצוות לעומת מה שהיו, אבל קשה להם להתנתק אחד מהשני, כי יש להם תאוות החומר. ואז מה שקורה, יש לזה כמה השלכות. השלכה אחת, כל פעם שהם ביחד זה איסור קראת. שזה אלישה בנידת תאומתה, לא תקרב לגלות הרוותה. כל יהודיה, כל הזמן היא במצב של קראת, במצב של נידה, בזמן שהיא רווקה. עד שלא תטבול במקווה. ומילא כיוון שהיא רווקה, אז כל הזמן, עד שהיא תתחתן, היא תוכל ללכת למקווה. המקווה לא מאפשר לרווקות להיכנס, המקווה הוא לא מכשיר להכשרת מעשי זנות. כי גם אם אדם ילך עם רווקה שהייתה במקווה או בחוף הים וטבלה, אומנם היא כבר לא נידה, אבל העבירה היא עדיין איסור מהתורה, כמו לאכול חזיר. והרי יש הרבה חילונים שהם ישימו להם סטייק חזיר על הצלחת עם $1,000 במזומן, שי, כן? כך תאכל את החזיר, תקבל $1,000. יש הרבה חילונים שאני מוכן לחתום עליהם שהם לא יאכלו את החזיר בשביל $1,000. לא יאכלו. אבל עם החברה שלו, גם בחינם הוא הולך. לפעמים הוא גם מוכן לשלם $1,000. כן? אז מה רואים מכאן? שתאוות החומר בדבר הזה היא גדולה מאוד. וממילא, מה יוצא מפה? שהזוג הזה, ביום שהם באים להתחתן, והם כבר שמרו שבת ועושים הרבה מצוות, אז מתחילים הצרות, כי הכל אצל הקדוש ברוך הוא זה מידה כנגד מידה. אף על פי שהוא אוהב אותם, הם כבר שמרו שבת ואוכלים כשר, והוא כבר בא לתפילות, והיא כבר התחילה להתלבש צנוע, כל מיני שיפורים הם עשו, ובכל זאת האיסור הזה הוא כל כך חמור, שאחר כך יש לו השפעות והשלכות חמורות מאוד על הנישואים. מה העצה? תשאלו, מה העצה? טוב, אדם עכשיו חטא עם החברה שלו עשרות או מאות פעמים, ועכשיו הם החליטו להתחתן, נגיד, עוד 4 חודשים, קבעו תאריך לחתונה, והם כבר חיים כבעל ואישה. אז איזה ערך יש לחתונה? מה? על מי אתה בא לעבוד? אתה כבר חי איתה 2 כבעל ואישה, או 10 שנים, לא יודע כמה. אז מה עכשיו החתונה הזאת? זה משהו סימבולי? מה, באים כאן לעבוד על הקדוש ברוך הוא? מה עכשיו אתה בא להציר? הרי את מקודשת לי שאתה כבר חיית כמו אשתך. יש כאלה שכבר הביאו ילדים, והשם ירחם כבר רצחו אותם בהפלות, כדי שזה לא ישבש להם את מהלך החיים. ועכשיו הוא בא, שם לה את הבת על היד, כאילו עכשיו הוא הולך לקדש אותה. הרי מה זה בעל? למה קוראים לבעל בעל בעברית? באנגלית זה נקרא husband. אין לזה משמעות, סתם מילה. ישבו באקדמיה של הבריטים, אלה שבאו לאמריקה, ואמרו, what word should we choose for somebody that marry a woman? חשבו, זה אמר זה, זה אמר, אחד צעק, husband. יאללה, נשמע טוב. husband. אבל ברוך השם, ביהדות זה לא עובד ככה, אין אקדמיה. יש אקדמיה כמובן, ללשון, אבל אצל הקדוש ברוך הוא לא צריך אקדמיה, הוא זה שטבע את לשון הקודש, והלשון הזאת היא זו שבראה את העולם. וממילא הקדוש ברוך הוא, כל מילה שהוא בחר יש בה עומק אדיר, וכל מילה מהתורה ביהדות מסמלת את המהות שלה. הבנתם? למשל נחש, למה החליט לקרוא לנחש נחש? יכל לקרוא לו עכבר. למה החליט לעכבר ככה ולנחש ככה ולסוס ככה? אולי זה היה צריך להיות בסדר אחר. תקרא לנחש סוס, תקרא לסוס נחש. מה הסיבה? אלא המילה מעידה על המהות שלו. מה זה נחש? זה שתי מילים. נח, חש. לא נחמן, נח. נח, חש. מה זה נחש?
קודם כל שנייה הוא נח, קופה, לפני שהוא מתקיף, הוא בוחן, הוא מתביית, ואז חש, במהירות, בום, ועוקץ את הבן אדם וגמר עליו. רואים כבר במילה את כל הסיפור של הנחש הזה. שומעים? סוס, מה זה סוס? סס לקרב. מה זה כלב? כולו לב. מוכן למסור את חייו, להציל את הבעל הבית שלו. כל דבר ביהדות יש בו עומק. זה לא כמו שפות זרות, שאין להם שום משמעות, זה סתם מילים אקראיות. אז מה זה בעל? א', בעל הבית, מבלי לפגוע בפמיניסטיות. בעל הבית, הכוונה, לא שעכשיו שם אותה בקופסה ולוקח אותה במזוודה. כן, כי כיוון שהוא בעל הבית של המזוודה, לא. בעל הבית הכוונה שהוא עשה פעולה של קניין, קונה אותה, נותן כסף, היא מסכימה, היא יכולה להגיד, המחיר שלי 20 מיליון דולר. אתה רוצה אותי? זה מה שאני רוצה, מקדמה. ואם הוא הסכים, אז קנה אותה ב-20 מיליון דולר. ויש נשים שמוכנות להתחתן בעבור פחית שתייה. רק קח אותי, משה. קח אותי. כל אחת, והחמדנות שלה, או הערך העצמי שלה, תקראו לזה איך שאתם רוצים. אבל יש כאן מעשה של קניין. כל דבר שקנית, באופן טבעי אתה בעל הבית שלו, כן? דבר שני, מלשון בעילה. זה שאמור להיות הראשון שבועל אותה. לא אחרים שבעלו אותה ובסוף היא נופלת בחלקו. זאת אומרת, רואים במילה בעל, זה מראה כבר מה המהות שלו. א', שיקנה אותה, ב', שיהיה הראשון שלה. כבר זה מעיד על מה זה בעל. אנחנו באבונותינו הרבים, שהעולם כל כך התקלקל, וגדלנו כאן כמו גויים גמורים, והיהודים מאוד התרחקו מהתורה בדורות האחרונים, שברוך השם עכשיו התחילה תנועת התשובה ב-30 שנה האחרונות, והרבה חוזרים חזרה לאט לאט למורשת אבותם וסבותם, אבל הייתה תקופה של נתק, שהרבה הרבה הידרדרו, קרוב ל-80% מעם ישראל, מהיהודים בעולם, הידרדרו לשפל שלא היה דוגמתו, שלא ידעו דברים בסיסיים ביותר ביהדות, כלום. אפילו יש מציאות כזאת שיש כאן אלפי ילדים, אם לא מאות אלפי, שלא יודעים מה פירוש המילה שולחן ערוך. אתה בא לילד, נגיד באיזה קיבוץ או בתל אביב, תגיד לי איציק חמודי, מה זה שולחן ערוך? מה הוא יענה? ספר בישול. שולחן ערוך עם מפה וזה ונרות. מה הוא מבין? הוא יודע מה זה שולחן ערוך? תגיד לו רמב״ם, הוא יגיד, יש רחוב כזה. זאת אומרת, מושגים בסיסיים שעד לפני שתי דורות כל יהודי ידע את זה. אפילו הכופרים ידעו את זה. הכופרים הראשונים, הקומוניסטים, ידעו המון מהיהדות. זה לא שהם לא ידעו. רק התאווה שלהם הכריעה אותם. אבל הם ידעו הרבה דברים, הם היו אנשי ספר. לאט לאט הם התחילו לקרוא כל מיני ספרים של קומוניסטים, וכל מיני של גויים ושל יוונים ושל אמריקאים. וצרפתים ושייקספיר, ולאט לאט התערבבה להם היהדות עם כל מיני עניינים אחרים, עד שהם השתבשו לגמרי מבחינת האידיאולוגיה שלהם, והיום זה כבר הגיע לכפירה מלאה. אבל למשל, אני פעם חשבתי שבן גוריון היה כופר. ככה שמעתי, שהוא היה קומוניסט, ומה זה קומוניסט? זה אנטי אל. עד שמישהו שלח לי רעיון שערכו איתו לפני איזה 40 שנה, ושואל אותו הקריין החילוני, איך באנו לכאן? איך התיישבנו פה בארץ הקודש? האם זה בזכותנו או שאתה מאמין שזה מהבורא? מהקדוש ברוך הוא? חילוני שואל את בן גוריון. בן גוריון אמנם קצת התפתל בכיסא בחוסר נוחיות, אבל ענה לו תשובה אגונה. אמר לו אין שום דבר בלי הקדוש ברוך הוא. בוודאי שזה מהקדוש ברוך הוא. איך היינו עושים את זה בלי הקדוש ברוך הוא? פתאום נהיה רב. נתן לו תשובה של רב. איי, זה גרם לו לשמור מצוות? לא. אבל לפחות ענה לו את האמת. היום כבר לא היו אומרים בוודאי זה מהקדוש ברוך הוא. יכול להיות שכבר היו אומרים אין כזה דבר הקדוש ברוך הוא. אבל הכופרים הראשונים לא כפרו בהשם. כפרו בדברים אחרים. נחזור לעניין. אז איך בן אדם מתקן עכשיו תקופת חברות שהייתה לו עם החברה שלו? הרי שניהם נכשלו עשרות או מאות פעמים ביסורי כרת, ויש בינם לבין השם מסך רציני שנוצר מעבירות, שלא לדבר על זרע לבטלה ועוד עניינים שיש להם, שזה נוצר כתוצאה מן החטאים. התשובה היא
הפרדה מלאה לתקופה מסוימת. צריכים להיפרד. לא לתמיד. 3-4-6 חודשים אם אפשר. הפרדה מלאה ואז נפגשים מחדש, יוצאים כמה פעמים ומתארסים. למה צריכים הפרדה? חזרנו בתשובה. פרשנו מהחטא. הרמב״ם כותב בהלכות תשובה, איזה הוא בא על תשובה גמור. הרמב״ם היה לפניו מיליון אפשרויות לפחות. אם עכשיו תגידו לי, תתאר לי בעל תשובה, אני יכול לתת לכם עכשיו אין סוף דוגמאות מי נחשב בעל תשובה. התחיל לשמור שבת, בעל תשובה. התחיל לאכול כשר, בעל תשובה. אמנם לא מושלם, אבל מי בעולם הזה מושלם גם ככה? אתם מכירים מישהו מושלם? אין מושלמים. אבל להגיד מי זה בעל תשובה, אני יכול לתת לכם אין סוף אפשרויות. אז אם הרמב״ם, שכל אות שלו, כל אות של הרמב״ם היא שקולה מאוד, אין אות ברמב״ם מיותרת. בישיבות, כל מילה, כל וו ברמב״ם, כל ה' נוספת, דשים ודנים בזה, למה פה הרמב״ם אמר ככה ופה הוא קצת שינה מדיבורו. מה מסתתר בשינוי הזה לעומת זה? יושבים על זה ועדות חקירה בישיבות. מה אתה נהיית לי עכשיו כזה פדנט? הרמב״ם אותו יום היה במצב רוח א', וביום השני, אחרי שנתיים, הוא היה במצב רוח ב', מה? לפני שנתיים הוא כתב בלשון הזאת, והיום הוא כתב בלשון הזאת. הכוונה בדיוק אותו דבר. פה אמנם זה נשמע טיפה שונה, אבל זה לא אומר כלום. זה לאנשים כמונו נכון. אתם יכולים לקחת דרשה שלי מהיום, דרשה מלפני 10 שנים על אותו נושא, פתאום תראו איזה מילה קצת שונה פה. מה, האם חזרת בחי? החלפת? לא, הייתי פעם במצב רוח שונה, אולי זה היה קצת קהל שונה, פה אמרתי את זה ככה בגלל הקהל הזה, ופה אמרתי את זה ככה בגלל הקהל השני. אבל אצל הרמב״ם אין כזה דבר, כל מילה היא שקולה, כמו חז"ל, כמו בגמרא, שלומדים מכל אות תילי תילים של הלכות. והרמב״ם בחר מכל האפשרויות שהיו לו אחד שהייתה לו חברה וחיית בעבירה ועכשיו חזר בתשובה ופרש ממנה והלך לישיבה וכעבור זמן מסוים הוא חוזר אל העיירה שהוא גר בה והיא יוצאת לקראתו מקושטת ומגונדרת. איציק, מה שלומך? התגעגענו, למה לא שלחת אימיילים? כן? ועכשיו התאווה שלו בוערת בו אליה, כי הייתה כמו אשתו, חייתה באופן אינטימי לחלוטין, והרבה זמן הוא לא היה עם אישה, ויש לו תאווה, בחור צעיר, לא, רמב״ם כותב במפורש, לא שזה אחד שנהיה זקן, בן 90, בקושי רואה את הדרך, אז עכשיו הוא פרש מהחברה שלו, זה ודאי לא על זה מדובר, כן? אלא, אז מה באמת, מה אנחנו רואים מכאן? שהרמב״ם בכוונה תיאר, לא שהוא נהיה חולה או שנהיה חס וחלילה חסר עונות או משהו כזה, אז עכשיו הוא פרש מן החטא, זה כבר באונס, אלא הוא בחר ועדיין הוא בחש באהבתו ותאהבתו אליה ולא עשה את החטא. הרי זה בעל תשובה גמור. אם הוא הצליח לעמוד בכזה ניסיון, אין ניסיון אחר שהוא לא יוכל לעמוד בו, כי כתוב אין אפוטרופוס לעריות, והגמרא מלאה בדוגמאות שחלק מהדרשנים בדורנו כנראה או ששכחו מהדוגמאות האלה או שמשום מה מתעלמים מהם, שהגמרא נתנה דוגמאות לגדולי הרבנים בהיסטוריה של עם ישראל, לא כאלה שאולי כן הם בסדר או לא בסדר, 100% בסדר, מוזכרים בתלמוד השם שלהם כגדולי עולם מחיי מתים, והגמרא מביאה מעשים שהיו איתם, שהם עמדו להיכשל בעבירות הכי חמורות שיש בתורה, של עריות. וגם דברים שהם אמרו על עצמם, למשל אביי, הוא עקב אחרי איזה זוג, היה בטוח שהם יעשו עבירה. ואחרי שהם נפרדו לשלום בלי לעשות שום עבירה, הוא ישב ובכה. אמרו לו למה? אמרו לו למה? למה אתה בוכה? תשמח. אמר, אני הייתי נכשל עם אותה בחורה. או נכדו של חוני המעגל, אבא חלקיה, שהיו באים אליו לבקש גשם, תוך 10 דקות הוא היה מדבר עם השם, מיד מוריד גשם בשנת בצורת.
אין אחד כזה בעולם היום. מכירים מישהו כזה? שעכשיו אין, ארבעה חודשים לא ירדה טיפת גשם, כללה על הארץ חס ושלום, באים לאיזה רב אחד, אומרים לו, כבוד הרב, תסדר את העניינים, אומר, טוב, לכו לבתיכם, עוד רבע שעה יתחיל גשם. ותמיד זה עובד. תארו לכם שהיה אחד כזה, איזה תור היה לו ליד הבית, הוא לא יכול לצאת לבית הכנסת, הוא צריך לסגור את עצמו בתוך הבית. למה? היו עומדים 700 איש כל שעה מול הדלת שלו, תברך תהו, תברך את זה, לרפואת זה, לא היו עוזבים אותו. ומה היה אותו רב? נכד של חוני המעגל, שסבא שלו כבר היה ידוע כגדול עולם, היה עובד פועל בשדה, שכיר, חורש, חורש, עובד בשביל איזה מישהו, להבדיל, כמו הפועל הכי פשוט שיש היום בעולם. עובד בחקלאות, בשדה, חורש בשדה. לא עשה מיליונים מהיכולות שלו, אלא מה? היה קדוש, ענף ופשוט ופרוש. כשבאו אליו לבקש גשם, שאלו אותו, למה אשתך יוצאת לכבודך כל כך מקושטת? מה הוא ענה? מי יודע, אתם מכירים את הגמרא הזאת או לא? כן, מה הוא ענה? אמר, כדי שלא אתן את עיניי בנשים אחרות. אם אשתי לא תהיה יפה בשבילי, סופי, שחס וחלילה אני אסתכל על נשים אחרות. וזה אנשים שהיו לא פי אלף מכל אחד מאיתנו, אולי פי 100,000. גם מבחינת ידע תורני, גם מבחינת בני אדם, וגם מבחינת קדושה. פי 100,000 מאיתנו. אז מה יגידו עלינו? ומה הגמרא אומרת? אין אפוטרופוס לעריות. האדם הכי גדול בעולם בתורה או בקדושה, מכשילים אותו באישה, הוא יכול מאוד מאוד ליפול. כמה צריכים להיזהר מזה וכמה צריך לעשות הרחקות ולשים לידך תמיד שומר ולהיזהר, וכמה באינטרנט הלא כשר צריכים להיזהר. למה? אדם אפילו לא מתכנן לעשות עבירה, זה נופל עליו מכיוון שהוא לא חלם. וכמה משפחות נהרסו בגלל הפייסבוקים וכל הדברים האלה שיש היום בדור הזה. אי אפשר לספור. רק ממה שאני שמעתי אפשר למלא ספר בעובי של אנציקלופדיה. כמה משפחות נהרסו, כמה נשים. הנה עכשיו, רק עכשיו בדרך לפה, אישה מאנגליה, נשואה לחרדי, חרדית מלידה. יש לה הרבה ילדים חרדים בישיבות. ברחה לבעלה עם ערבי באנגליה. נהרס הבית. עכשיו צריכים לשחד אותה, לשלם לה כסף, שהיא תסכים לבוא להיפגש איתי בניו יורק, שאולי אני יצליח להחזיר אותה בתשובה. ואתם יודעים מה הבעיה? שאדם הוא סתם בור ועם הארץ, הוא לא יודע יהדות, לא יודע תורה. הוא בן אדם נחמד, בן אדם טוב לב, אבל הוא לא למד תורה בחיים שלו. לימדו אותו רק כפירה. אחד כזה לא קשה להחזיר בתשובה. למה? מה שהוא ראה עד היום, הוא מאמין, הוא עושה. תראה לו את האמת, הוא יעשה. אבל שאדם משוחד, למשל נרקומן, מכור להירואין, כל שעתיים מזריק, לא יעזור כמה תורה תראה לו. תראה לו השם, תראה לו, יש כל רגע ורגע, יש דין, יש דיין, כל דבר ודבר שתראה לו. אתה חושב שבשבת לפני שהוא בא להזריק ולהוציא דם מהווריד, הוא יחשוב פעמיים? הוא לא שולט בזה, הוא בתוך התאוות החומר. האדם שחי עם החברה שלו באותו חדר, עכשיו הוא רוצה להיות צדיק, תאוות החומר עובדת עליו, הוא רואה את האמת, הוא משוחד. כתוב, שוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. ומי שהוא לא, הוא לא חכם ולא צדיק, על אחת כמה וכמה. ושוחד זה לא רק כסף. תבוא לחילוני היום, תגיד לו, מה אתה מעדיף? $100 שוחד או פגישה עם קריסטין? מה הוא יגיד, החילוני? לא כולם כמובן. שהוא עכשיו רודף אחרי נשים בדיסקוטקים של תל אביב, מציעים לו עכשיו איזה אחת במקום כסף. בטח שהוא ילך על זה. אז אתה רואה ששוחד, שוחד פיזי, יותר ימשוך אותו מכסף. בחלק מהמקרים לפחות. כל סוגי השוחד, עבודה טובה. הדוד שלו מציע לו עבודה לנהל מפעל, משכורת 50,000 שקל בחודש, אבל כרוך בחילול שבת. הדרשן איבד כמעט את כל הכוח שלו. לפני שהציעו לו את השוחד, בעשר דקות אפשר היה לתת לו להיות שומר שבת. מספיק שהיה רואה את הסרט שעשינו, שמירת שבת,
ראו את זה כאן קרוב לחצי מיליון איש. חצי מיליון, וקיבלנו אלפי אנשים שהתחילו לשמור בתשובה רק מהסרט הזה. שבת, שמירת שבת. ועכשיו דרך אגב עושים מזה דיסק, מרוב שזה הצליח כל כך, עושים מזה DVD. אם לפני שהציעו לו את העבודה הוא היה רואה את הסרט, מתחיל לשמור שבת. עכשיו שהציעו לו המשכורת של 50 אלף שקל או 100 אלף שקל בחודש, כבר הוא יסלף את כל הסילופים, למה זה לא נורא כל כך לחלל שבת. אבל לפני זה לא היה שוחד, אז הכל הוא רואה אמיתי. עכשיו זה מעורב בשוחד, אז הוא לא רואה אמיתי. אותו דבר כמו שהרמב״ם כתב. למה הרמב״ם נתן מהדוגמה הזאת שאדם יש לו חברה והוא פרש ממנה והיא באה אליו והוא עמד בניסיון? למה? כי יש כאן שוחד גדול מאוד, והוא גם יכול לשכנע את עצמו, אני אעשה אחרי זה תשובה על זה, השם יבין אותי, החזקתי מעמד שישה חודשים, כל מיני סיפורים, והוא מצליח לעמוד בניסיון, אין לך יותר גדול מזה. טוב, אם כן, עכשיו שגמרנו את ההקדמה, אפשר לעבור למבוא, לפני שנתחיל את ההרצאה. אז כיוון שברוך השם, כיוון שעכשיו אני רוצה להיכנס לנושא שעליו באתי לדבר היום, אז יש לי כאן רק הודעה שקיבלתי, שהשיעור הזה בעזרת השם יהיה לעילוי נשמת יוסף שריקי בן סימי, לרפואת גבריאל בן מסודה, לרפואת אלברט בן הריאט, לרפואת גלית בת לוסי, לרפואת אבי בן נעמה, וגם לעילוי נשמת יצחק בן סולטנה, ולהצלחת שמעון אליהו גוזלן בן אסתר, ולהצלחת כל הקהל הקדוש הזה וכל עם ישראל. דיברנו על גאווה, דיברנו על זימה, אבל אני באתי לדבר היום על דבר שגורם להפרד, להסתר פנים בינו לבין השם, שזה כפיות טובה, כפוי טובה. אחד הדברים השנואים ביותר על הקדוש ברוך הוא זה אנשים כפויי טובה. ראינו לאורך התורה פעמים רבות שהקדוש ברוך הוא כמעט מאס לגמרי בעם ישראל, וכבר עמד על סף הכחדת עם ישראל על מעשה שנראה קטן של תלונה. תלונה, מתלוננים על האוכל, מגיע להם להימחק. אומרים תחזיר אותנו למצרים, לקישויים, לאבטיחים. איזה קישויים? בן אדם היה באושוויץ, נותנים לו קישויים ואבטיחים? עבדים מרביצים להם, הורגים להם את הילדים. ונגיד שכן נתנו להם אבטיחים, נגיד שבאמת נתנו להם בצלים ושומים וקישויים וסטייקים, בן אדם שהורגים לו את הילדים, זה יחפר לו על זה? מה? בן אדם שמעבידים אותו 16 שעות ביום, זה יחפר לו על זה? בואו נביא כמה ראיות, כמה חמור להיות כפוי טובה. קודם כל שתדעו דבר ודבר. חז"ל אומרים שאדם חייב לשבח את השם על כל נשימה ונשימה. ככה, תראו. נשם, מה רבו מעשיך השם. נשם עוד פעם, כולם בחוכמה עשית. נשם עוד פעם, מלא הארץ קנייניך. כמה אני אוהב אותך. תודה על כל רגע. תודה שאני הולך, תודה שאני נושם, תודה שאני שומע, תודה שאני רואה, תודה שיש לי עבודה, תודה שיש לי פרנסה, תודה שיש לי אישה, תודה שנולד לי ילד, תודה שיש לי עוד ילד, תודה שהילד הגיע לגיל בר מצווה, תודה שהרווחתי את העסקה הזאת, תודה שאני יודע ככה, תודה, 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 אין סוף תודות. לא רק זה. אם אדם היה צריך עכשיו להגיד תודה לכל מי שמניח פרוסת לחם על שולחנו, כמה עולה פרוסת לחם? חצי שקל, כמה, לא יודע. פחות אפילו מחצי שקל. פרוסת לחם, יש לך לחם פרוס, כל פרוסה כמה עולה? כלום, כמעט כלום. עכשיו האדם אכל שני פרוסות לחם, אכל סנדוויץ', כמה תודה הוא היה צריך להגיד לדעתכם? אכל את הסנדוויץ' בדיוק דקה וחצי. עוד מהימים שהיית חייל, מתכלית. טק, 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 טק. קרסם בכל הלב. היה לי פעם חבר, אז פעם הלכנו לאיזה חנות פיצה במנהטן, פעם הוא היה משלם, פעם אני הייתי משלם, היה כזה הסכם ג'נטלמני בינינו,
פעם הוא, פעם אני, ולא מדברים על זה, לא נעים. אתה שילמת, אז אני אשלם, זה כבר היה ברור. אז בפעם הראשונה הוא שילם, בפעם השנייה היה תורי לשלם, עכשיו אני, הוא לקח שני פרוסות פיצה משולשות, ואני שניים, והוא התיישב, ואני עומד עכשיו שנייה, נותן לבן אדם, נגיד, לא יודע, $20, הוא מחזיר לי עודף, אני מסתובב, המכה שלו ריק. אמרתי לו, מה? איפה הפיצות נעלמו? פחות מדקה. גמר את שניהם. אמרתי, הוא אומר לי, זה מהימים שהייתי בגולני. לא, הייתי בלבנון, וזה לא היה זמן. תוך דקה היינו גומרים את הארוחה. זה נשאר לו טבע עכשיו. אוכל מהר, צ'יק צ'ק, מחסל את הסעודה. עכשיו על הסעודה הזאת של הדקה. כמה תודה הוא היה צריך להתיישב ולומר, מי יודע? לכאורה ברכת המזון, 3 דקות. 4 דקות אם הוא מחמיר. אבל זה לא נכון. ברכת המזון זה הנחה אדירה שהקדוש ברוך הוא עשה לנו. הנחה אדירה. מה פירוש? אני אסביר לכם. אם עכשיו היית צריך לערוך רשימה, למי אני חייב תודה? דבר ראשון, בעל המכולת. דבר שני, חברת החשמל שיש לה חשמל במכולת. זה שהתקין את הדלת, זה ששם את הדלפק, המסעית שהביאה את הלחם למכולת, לסופרמרקט, החברה שיצרה את הצמיגים, הנהג שהסיע, אשתו שעשתה לו אוכל שאוכל לעבוד באותו יום, הרופא שטיפל בו, החברת ביטוח שנתנה לו כסף שבזכות זה עכשיו הוא יכל לעבוד. בקיצור, 3/4 עולם מעורבים בפרוסת לחם שהגיע לצלחת שלך היום בבוקר. 3/4 עולם. אחמד וערב הסעודית, מה שייך אחמד עכשיו? תראה את כל השתלשלות הדברים, זה בסוף מגיע לאחמד. למה אחמד הזה שלח $1,000 למוחמד פה בשטחים, ומוחמד הזה בזכות $1,000 הזה מצא עבודה פה, והוא מסיע את המסעית, והוא הביא את הלחם לכאן לבאר שבע, ומשם זה הגיע וקנית, וזה שקנה ממך הקליין, והיה לך עכשיו כסף וקנית את הלחם, וזה שהביא את הביצים למאפייה, וזה שייצר את התנור, אין לדבר סוף. מה אומר הקדוש ברוך הוא? אף על פי שמעיקר הדין אדם חייב להגיד תודה על כל דבר ודבר, אפילו לגוי, גוי חייב להגיד לו תודה, להכיר לו הכרת הטוב. מכל מקום, כיוון שזה לא אפשרי, זה בלתי אפשרי, זה לא מציאותי, תגיד לי תודה ויחשב כאילו אמרת לכולם תודה. אני פותר אותך, מצאתי לך קיצור דרך. תודה למפקד של כל היחידה וכולם כבר קיבלו את התודה שלהם. בואו נראה רגע מה זה כפיות טובה. בואו נראה, אנחנו לא יכולים סתם להגיד דברים, אלא אם כן יש להם מקורות בתורה, נביאים, כתובים, גמרא, זוהר, בראשונים. כך תורת ישראל, אנחנו לא מביאים סתם דברים מדעתנו, אלא כל דבר ודבר שאומרים, הכל עם קבלות. ולא רק זה, אני אגיד לכם עוד משהו. הרבה פעמים אתם רואים בתקשורת תוקפים את רב פלוני, תוקפים את רב אלמוני, בפייסבוקים, כל מיני דברים שאנשים תוקפים. תכלס, מי שחושב בהיגיון, את מי הם באמת תוקפים? הם תוקפים את הרב מבאר שבע, או הרב מתל אביב, או הרב מחיפה? את מי הם תוקפים? הם תוקפים את השם, הם תוקפים את חז"ל, הם תוקפים את הרמב״ם, הם תוקפים את השולחן ערוך. מי הם תוקפים? אותו רב שאמר מה שאמר, הוא קורא פסוק מהתורה, לא מוצא חן בעיני התקשורת, עושים ממנו חוכה ויתלולה וכל מיני בדיחות. בעצם הם מתקיפים אותו ושמים תמונה שלו ומלכלכים עליו, אבל הם באמת לא חושבים, אני בעצם עכשיו לא מתלונן עליו, הוא סך הכל קריין. גם מה שאני הולך להגיד לכם ב10 דקות הקרובות, ברבע שעה, זה הכל קריאה, זה שום דבר לא מני, אני לא הגיתי את זה, זה לא רעיונות שלי, אני לא המצאתי שום דבר, זה הכל מופיע בספרים. שאתה מתקיף את הקריין או את הדרשן או את הרב וכו', תחשוב 1,000 פעמים, כי אתה לא מתקיף אותו, אלא זה התקפה ישירה על בורא עולם. ואני חושב שהאדם פיקח, הדבר האחרון שהוא רוצה לעשות זה לתקוף את בורא עולם. נכון? הוא יתקוף את כל העולם, רק בסוף הוא יגיע להשם. הוא לא יתחיל בהתקפה חזיתית נגד בורא עולם. הרופא השם, אשתו השמה, הרב השם, ההוא השם,
אתה בא נגד בורא עולם? בואו נראה כמה מהדברים שנבין כמה זה חמור. אין לך קשה מלפני הקדוש ברוך הוא יותר מכפיות טובה. עד שלא הלך יעקב לארם נהריים, היו מעיינות מצומצמים. איפה זה ארם נהריים? כורדיסטן. באזור בין איראן לעיראק וטורקיה. שם יושבים הכורדים. זה ארם נהריים. יש ארם צובה שזה סוריה. ארם צובה וארם נהריים זה מעבר לגבול בין עיראק וסוריה, שם יושבים הכורדים. טוב. מה הסיפור עם יעקב אבינו? עד שיעקב הגיע לשם, כל המעיינות שם היו מצומצמים. קושי היה מים, מעיינות ריקים, אין מים. כן? שהיו משקים מן הבורות. האנשים היו, מרוב שהיה יובש, היו חופרים בורות כדי למצוא מים. לא היה להם איפה להביא מים. שנאמר, ונאספו שם כל העדרים. כולם באים לאיזה באר מסוימת שחפרו כדי להוציא משם מים. כיוון שהלך יעקב לשם, נתברכו כל המעיינות והרוויחו מהם. איך שהגיע הצדיק למקום, ברכה נפלה על המקום. מוצאים את זה הרבה פעמים בתורה. מצאנו למשל שיוסף הגיע לבית של פוטיפר. יוסף ילד בן 17 משרת, שבעיני המצרים משרת בזוי אפילו. מה הם מבינים? שהוא ממשפחת יעקב? מי הוא בכלל? מכרו אותו לעבד, למשרת. משרת, מגישתי, מנקה את העשבים, הולך מביא מים מהבאר, מה זה משרת, כן? איך שהוא הגיע לבית של פוטיפר, שלכל הדעות היה רשע, לא סתם בתורה קוראים לו פוטיפרה, איך שהוא הגיע לבית של הרשע הזה, גוי עובד אלילים, רשע מרושע, מכל הכיוונים, התחיל להתברך, ברכות שלא נקבל מהרב הכי קדוש בעולם, הוא קיבל אותו שפל. הבית שלו, עושר, מרוויח בעסקאות, כבוד, ביתו מתברך, כל מה שהוא נוגע מצליח. למה? צדיק גר אצלו בבית. לא שהוא עשה לו חסד. הוא עובד, מנצל אותו. עובד, משפיל אותו, לך תביא, תנקה, לך תנקה את השירותים, לך תנקה שם, תעשי כך. אבל הצדיק חי אצלך עכשיו בין ארבע קירות, כבר הביא לך ברכה בבית. ואם אתה עושה לו חסד, כתוב מי שממלא את כיסם של תלמידי חכמים, או שמוציא להם עבודה טובה, מקור להתפרנס, כמה ברכות גדולות הוא מתברך בזה. דברים אדירים. זכותו שהבת שלו תתחתן עם תלמיד חכם, כל מיני דברים נאמרו בזה. אז אתם רואים שבא תלמיד חכם לביתך, זה ברכה גדולה מאוד. ויעקב מגיע לשם, הגיע למקום ברכה. ואחרי כל הטובה הזאת שיעקב עשה שם להם, מה קרה? הלכו לקלל את בניו. יש לך דבר יותר גרוע מזה? יעקב מביא להם ברכה והם הולכים להילחם בילדים שלו. עד שלא הלך יעקב לחרן, לא היה לבן מוליד זכרים. לבן לא היה לו בנים. איך יודעים שללבן לא היה בנים? כי הבנות שלו, הבת שלו, היא רואה צון. רואה צון. ממתי אישה היא רואה צון? זה רק שאין ברירה. אם יש בן, הוא רואה צון, הבת תאפה, תתפור, תהרוג. יש דברים שנשים עושות. אישה לא שולחים אותה להרים לטפל בכבשים, כן? אבל שאין ברירה מי יטפל בכבשים. אז אישה. אז ממילא שרואים ש... ביתו רואה, וכיוון שהלך יעקב לשם, נתברך בזכרים, שנאמר, וישמע את דברי בני לבן, פתאום נהיה לו בנים. בני כמה היו הבנים האלה? בזמן שהם דיברו נגד יעקב, בני כמה, הרי יעקב ברח משם כמו גנב, אסף מהר את הנשים שלו, את כל הכבשים והכל, וברח משם, והם רדפו אחריו במטרה להרוג אותו. זה מה שאומרים בהגדה של פסח עוד חודש. ביקש לבן לעקור את הכל. מה פירוש? חס וחלילה מה הורג את יעקב, לא היה עם ישראל. הכל התוכנית של השם בבריאה הייתה משתבשת. לכן הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו נאלץ להתערב ולמנוע מלבן לפגוע ביעקב.
אם השם לא היה מתערב, מי יודע איך זה היה נגמר? מתי עוד הקדוש ברוך הוא יתערב? הרי בדרך כלל השם לא מתערב בבחירה של האדם. מתי הקדוש ברוך הוא עוד יתערב? עם בלעם. בהתחלה אמר לו, אל תלך בכלל. הוא ראה שהוא תאב בצע, והוא ככה חמדן רוצה את הכסף. הוא ידע שבסוף הוא ילך במילא. אז אמר, אתה יודע מה? תלך, אבל אל תגיד מילה בלי רשות מני. רואים שבדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. אתה רוצה בכוח ללכת? תלך. מי נותן לך חמצן ללכת לעשות דברים שהשם לא מעוניין בהם? השם, מה אתה עוזר לי? אמרת לי לא ללכת לשם. למה אתה נותן לי חמצן? למה אתה מזיז לי את הרגליים? למה אתה לא עוצר אותי בכוח? למה? העולם הזה הוא מקום של בחירה וניסיון, כי מנסה השם אתכם. אני לא אתערב לך בבחירה. בסוף אני אגיש לך את החשבון, זה כן. בסוף תשלם, לטוב או לרע. או שתקבל שכר או שתשלם, אחד מהשניים. כתוב כאן דבר מבהיל. הם היו מקסימום בני 20. כי יעקב סך הכל היה שם 20 שנה. 7, 7 ו-6. 20 שנה. אז הבנים האלה היו סך הכל בני 20, ויעקב כבר היה זקן. ואף על פי כן, אף על פי שזה חוצפה כזאת, זה דוד שלהם שם, טיפל באבא שלהם, אבא שלהם גדל והתעשר מאז שהוא הגיע, כל הברכה של המקום גדלה שבעתיים. מה הם אמרו בסוף? אמרו שיעקב גזל מאבא שלהם את הכל. כיוון שהכבשים נולדו לפי איך שיעקב הסכים עם לבן, ויעקב לקח פנסיה נכבדה, העין הצרה שלהם אמרה שיעקב כביכול גזל מהם את הכל. אף על פי שכל מה שהיה להם בא בזכותו. הנה לך דוגמה נוספת לכפויי טובה. לא נטרד אדם הראשון מגן עדן אלא על כפיות טובה. כשהקדוש ברוך הוא בא לאדם הראשון ואמר לו, אכלת מן העץ? מה אתה שואל אותו בכלל? מה, אתה לא יודע שהוא אכל מן העץ? תבוא ותגיד לו, איך העזת לאכול מהעץ שהוריתי לך לא לגעת בו? זה לא מה שהשם אמר. אומר לו, תגיד, מה עשית? אכלת מן העץ? מה הפעולה של האדם הראשון הייתה? אישים את אשתו. זה היא השמה, לא אני. אבל במדרש כתוב משהו מבהיל. מי יודע מה, מה באמת אדם ענה לו? חוץ מזה שהוא אישים את האישה. מה עוד אדם אמר לקדוש ברוך הוא? מי יודע? יפה מאוד. אמר לו, אכלתי ואני גם אוכל עוד פעם. ואוכל עוד. אולי הוא עדיין לא הבין מי זה הקדוש ברוך הוא. עוד הוא לא למד מה זה מידת הדין עדיין. עד לאותו רגע מלאכים שרתים אותו בגן עדן. עצים יפים למאכל, הוא היה מלך, הוא עדיין לא הבין שיש גם מידת הדין. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אכלתי, במילים אחרות, בצורה קצת יותר מנומסת, הוא אומר לו, אני מצפצף על מה שאמרת לי. אמרת לי לא לאכול, לא רק שאכלתי, אני גם אחר עוד פעם יאכל. יש מישהו שמייעיז להגיד לקדוש ברוך הוא כזה דבר היום בימינו? עם איציק משנקין, עכשיו אכל חזיר בבר בתל אביב, והקדוש ברוך הוא התגלה אליו, אומר לו, איציק בני החצוף, הרי אתה יודע שאסור לאכול חזיר, נכון? שמעת את זה לפחות פעם פעמיים בחייך, אז למה אתה אוכל חזיר ומכיס אותי? אתם חושבים שאיציק יענה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אל תבלבל לי את המוח, אני אכלתי ובשבוע הבא אני בא לאכול שוב פעם? אני לא מאמין שיש כזה איציק. אבל אדם הראשון ענה ככה להשם. הוא אמר לו, אכלתי ואוכל עוד. אבל מה שהוא אמר, האישה שנתת עימדי היא השמה, מיד החזיקו לו את זה שהוא כפוי טובה. נותנים לך אישה? למשל, הגמרא אומרת שרבן גמליאל בא אליו הקיסר הרומאי להתווכח איתו. אומר לו, אלוקיכם גזלן, חס ושלום. הקדוש ברוך הוא גזלן. אומר לו, למה חס ושלום? למה גזלן? אומר, הוא הפיל תרדמה על אדם הראשון, גזל ממנו צלע, ובנה ממנו את האישה. הוא לא שאל אותו רשות. לקח לו בלי רשות.
אז הבת של הרב הייתה שם, אמרה לו, תן לי לתת לו תשובה. היא אומרת לו, לפני כמה ימים בא אלינו גנב, פרץ לנו לבית, פתח את המגירה, גנב משם גביע של קידוש מכסף טהור, ושם במקומו גביע מזהב טהור. אז הרומאי אמר לה, או הלוואי שיבוא אליי גנב כזה כל יום, לוקח כסף ושם זהב, טוב מאוד. אז הם אמרו לו, ישמעו אוזניך מה פיך מדבר. הקדוש ברוך הוא לקח חתיכת עצם מאדם שלא השפיע לו כלום על החיים, לא היה מוגבל, זה לא מנע ממנו שום דבר, לא היה לו כאב, אפילו דקירה קטנה הוא לא הרגיש, כי כשהשם מרדים זה בלי זריקה, גם את הכאב של הזריקה אין. אז הוא הלך לישון, קם, נתן לו אישה הכי יפה שהייתה בהיסטוריה. אי אפשר לעשות משהו יותר יפה ממעשה השם, כן? אז נמלא נתן לו אישה, לא טוב היות האדם לבדו, סוף סוף יש לו עם מי לדבר, מה היה מדבר עם השימפנזות? עכשיו יש לו חברה, יש לו משהו. מה הוא אומר? היא אשמה. כפוי טובה. אף אבותינו במדבר לא כעס עליהם הקדוש ברוך הוא, אלא על כפיות טובה. שנאמר, וידבר העם באלוקים ובמשה. מדברים נגד אלוקים ונגד משה, מכעיסים את השם מיד. מה דיברו נגד השם? נפשנו קצה בלחם הקלוקל. נמאס לנו מהמן. המן הזה, נמאס לנו מהלחם המקולקל הזה. אבל התורה אומרת שהלחם הזה היה טעם גן עדן, ספיחית בדבש. אתה מכניס אותו לפה, חושב על סטייק, זה מה שאתה מרגיש. חושב על פיצה, זה מה שאתה מרגיש. כל מה שאתה חושב זה מה שאתה טועם, אז מה הבעיה? ועוד רבותיי, אם היו נותנים לכם היום את האפשרות הזאת, תשמעו טוב, מרגע זה והלאה יש לך כפתור ירוק, יש לך כפתור אדום. אם אתה רוצה, כל פעם שאתה אוכל, תצטרך ללכת לשירותים, תלחץ על הכפתור האדום. אם אתה רוצה להתפטר מהיום עד יום מותך משירותים, אין יותר שירותים. כל מה שאתה אוכל מתעדה, ממלא לך את הבטן, ואין שירותים, אתה לא צריך לשבת בשירותים, אין עצירות, אין שלשולים, אין כאבים, אין גז, אין כלום. ואתה גם לא מבזבז זמן, ולא צריך כל פעם לנסוע לחנות ולקנות ניירות ולסדר, ואין לך את הכאב ראש הזה. מהיום והלאה, אתה תלחץ, אתה אוכל ואוכל ואוכל כמו יתוש. מה מיוחד ביתוש? הרבה פעמים חז"ל נתנו דוגמה, בריאה קלה כיתוש. למה דווקא יתוש? כי יתוש זה היצור היחיד שמכניס ולא מוציא. אוכל, אוכל, מה הוא אוכל? מוצץ דם. מוצץ דם, מוצץ, מוצץ, אין אצלו פליטה, אין לו צועה. אלא מה? הוא חי כמה כך וכך זמן, גודל, גודל, גודל ומת. זה יתוש. אז תאר לך שאנחנו היינו עכשיו מהיום והלאה ככה. אוכלים, אוכלים, אין שירותים, אין דאגות, אין כלום. יש אדם שהיה לוחץ על הכפתור האדום? פעם אמרתי את זה לאיזה מישהו, הוא אומר לי, אני הייתי לוחץ על הכפתור האדום. אמרתי לו, למה? הוא אומר, מה אני אעשה בלי הקריאת עיתונים בשירותים? זה כל החיים שלי, לא? אני עובר על החדשות, על הניירות. בקיצור, אדם נורמלי היה מתפטר מזה. מה זה מן? לחם ללא שירותים. אוכל בכל הטעמים, אין בטן כבדה. הרי מה קורה? שאדם אוכל ארוחה, מיד הוא מתעייף. האוכל חמין בשבת חייב מיטה. לא מיטה בתף, חס ושלום, אלא מיטה בתת. כמו שהעיראקים אומרים, מיטה. התת נכנס, יוצאת מהגרון, אז מבדילים בין תת לתף. למה? איך זה שאדם גמר את סעודת שבת, מתיישב על הכורסה, בדיוק שתי דקות אחרי, הנגריה נפתחת. למה זה תמיד ככה? אז אני, בבית הקודם שגרתי שם באמריקה, היינו גרים בדירה שכורה, והיה לי שולחן ארוך ככה של אורחים, וליד זה היה ספה של ארבע ככה. כל סעודה, איך שהיו מסיימים את כל הסעודה, אחד היה
קופץ על הקורס, על הספה, השני, השלישי, עוד לפני שהרביעי התיישב הראשון כבר היה נוחר. ואז תמיד, כל שבת במשך שנים, הייתי מסתכל על הספה, תצוגת אופנה. תמיד היו שם ארבעה, ככה, עם הפה פתוח, כבר נוחרים. דקות. למה? הסיבה היא, כשאדם אוכל סעודה כבדה, במיוחד שיש בזה בשר, כל אדם הולך לקיבה כדי לפרק את האוכל. ממילא אין הרבה דם בראש, במוח, שמחיה את האדם. ואז העיניים שלו שורפות ונעצמות, כי שאר הגוף נחלש. זה להבדיל, זה כמו במחשב. שאתה עושה איזה דאונלוד של איזה תיקייה כבדה, זה מחליש את כל שאר הדברים, הכל נהיה איתי. למה? כל המחשב, את כל המעמד שלו שם על הדבר הזה. איך שזה ייגמר, חוזר כל הכוח. הבנתם? למה זה? ככה השם ברא את העולם. כל אדם הולך לקיבה כדי לפרק את האוכל בפירוק הראשוני. קודם כל מפרק לחתיכות גדולות, אחר כך לחתיכות קטנות, עד שזה נטחן לגמרי. ואיך הרי כל האוכל מתפרק בקיבה? הקדוש ברוך הוא עשה מיצי עיכול. באנגלית זה נקרא אסיד. אפילו תכניס מטבע בתוך כוס מלאה במיצי עיכול, תבוא אחרי כמה ימים, אין מטבע. זה גם את המטבע יעכל בסוף. מרוב שזה חזק, צריבה נוראית. אז אני שואל אתכם שאלה. אדם עכשיו אכל סטייק ארגנטינאי שמן, 2 קילו סטייק, הוא מתפוצץ. 6 שעות אחרי זה אוכל גלידה. למה? הקיבה כבר תחנה את הסטייק לגורמים. זהו, אין סטייק יותר. אין חלב ובשר פה. מה הבעיה? תחן. 6 שעות מקסימום תחינה. עכשיו, מה תחן את הסטייק? מיצי הקיבה. כולם שואלים, איך המיץ של הקיבה ידע לטחון את הסטייק, אבל לא טוחן את הקיבה? הקיבה זה בשר רך. הסטייק הוא יותר קשה. אם תחן את הסטייק, היה צריך לטחון את כל הקיבה. לגמור לבן אדם את כל הקיבה. ארוחה אחת ומת. תארו לכם שככה היה. אנשים הראשונים שנולדו בעולם, אוכלים ארוחה אחת, 6 שעות אחרי מתים, אין קיבה. נאכל הכל. איך השם מנע את זה? כל דקה עקבה מייצרת 500,000 תאים חדשים כל דקה. אם עקבה תייצר 499,999 תאים, תא אחד פחות כל דקה. כעבור כמה חודשים, עול קורס. שותה כוס קפה, אוח, צורף לו בבטן. אכל פלפל חריף, מתעלף. תפוז, מתעלף. מה קרה? יש לו פצע בקיבה. המיצים האלה עשו לו חור בקיבה. חור קטן. לאט לאט גודל יותר ויותר. הם לא מטפלים בזה, כן? מה רואים מכאן? מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית. השם תכנן את זה בצורה כזאת, שהקיבה בעצם כל הזמן מתחלפת. היא כל הזמן אוכלת את עצמה ומיוצרת מחדש. נחזור לעניין שלנו. הקדוש ברוך הוא נתן להם מן, אין יותר טוב מזה. מה הם אומרים? תודה. מה הם אומרים? נמאס לנו מהלחם המקולקל הזה. שומעים? לא יאומן, פלא פלאים. נפשנו קצה בלחם הקלוקל. וישלח השם בעם את הנחשים השרפים. מה השם עשה להם? שלח להם נחשים, פחד פחדים. רק התלוננת על הארוחה, בעל המסעדה זרק עליך נחש ארסי. מה זה? שלא תעיס פעם הבאה להתלונן. אני שואל אתכם שאלה. מה הקשר בין נחשים לבין תלונה על האוכל? הרי כתוב שכל מעשיו של הקדוש ברוך הוא זה מידה כנגד מידה. מידה כנגד מידה. אז מה הנחשים זה מידה כנגד מידה? התשובה היא, אמר לו הקדוש ברוך הוא לנחש, ואפר תאכל כל ימי חייך, ולא נתרעם על מזנותיו, ולא שמענו שהוא התלונן תלונה אחת. קיבל את העונש שלו כמו גבר.
חטאתי, אביתי, פשעתי, קיבלתי סתירה לכל החיים, אין שום תלונות, מגיע לי. שתק, לא התלונן. ואלה מתרעמים על מזונותיהם, אלה שאני נותן להם צ'ופרים כל רגע ורגע, יש להם עוד תלונות, יבוא זה שלא התלונן, ויקיש את זה שהתלונן. מידה כנגד מידה. הכל קשור, כל מעשה של השם קשור, רק צריכים לראות את העומק של הדברים. דבר נוסף, אמציה, הלך ונלחם עם בני סעיר וניצח אותם. מה עשה? לקח את האלילים שמצא שם והתחיל לעבוד אותם. יש לך טיפשות יותר גדולה ממנו. תאר לך עכשיו, אדם הלך, חיילים שלנו הלכו נלחמו בלבנון, מצאו שם איזה כנסייה מלאה בצלבים ופסלים של יושקה. שומעים? הביאו את הפסלים של יושקה ומרי וכל הצלבים שהיו שם וכל השאר אלילים ששם, הביאו את זה איתם לארץ הקודש, שמו את זה במרכז העיר והתחילו להשתחוות ולהתפלל לאלילים. יש לך כפיות טובה יותר גדולה מזאת? אני עוזר לכם לנצח במלחמה ואתם הולכים מביאים את העבודה זרה ומודים לה? שימו לב עד איפה זה מגיע. דבר נוסף, יואש, יהוידע מגדלו 6 שנים ומלמדו כל חיי, כל ימיו. מה הוא עושה בתמורה? הורג את בנו של יהוידע. אני לקחתי אותך, לימדתי אותך, מה עשה? מה עשה? הלך הרג את הבן שלו. מה תעשה כשאדם שעשה לך נגיד הרבה טובות בחיים סרח? סרח, תפסו אותו ב, אני יודע מה, בחדשות, מראים אותו עכשיו שעשה משהו לא בסדר. אתה מסוגל לכתוב נגדו תלונות? שב בשקט, תשתוק. לא מבקשים לך לרוץ ולהגיד שאתה בעדו, כי אחר כך זה יזיק לך וזה יהרוס לך את החיים, טוב. אבל ללכת לזה שיציל לך את החיים ומאכיל אותך ואתה גר אצלו בבית וחיתן אותך ולא יודע מה. תשתוק, אל תתערב, שקט, אל תדבר כלום. לפחות קצת הכרת הטוב על התורה שעשה לך. אלא בימינו כמעט לא קיים המושג הזה של הכרת הטוב. כמעט ולא שייך. ממש לא שייך. זה גם מבהיל עד איפה זה הולך. פעם באו לגאון מווילנה, אמרו לו, יש איזה אחד פה בעיר מדבר נגדך שרה בלי הפסקה. כל הזמן מדבר נגדך, נגד הגאון מווילנה הוא דיבר, מי היה מאמין כזה דבר? לא מסתכן בנפשו, בנצח נצחים שלו. נגד הגאון מווילנה הוא מדבר. אמר להם הגאון, מעניין, אני לא זוכר שעשיתי לו איזה טובה מיוחדת. מה הפירוש? הגאון לא מוציא סתם מילים מהפה. מי הבין מה הגאון ענה? אומרים, מישהו מדבר נגדך, כבוד הרב. אומר, מעניין, אני לא זוכר שעשיתי לו איזה טובה. מה הבנתם מהתשובה של הגאון מווילנה? כפיות טובה ודאי, אבל מה הגאון מווילנה רמז? שכמה שהאדם יותר חייב לך, השטן יותר מתאמץ להכשיל אותו שיצא נגדך ויכניס לך סכין בגב. אם אתה לא, הוא לא חייב לך כמעט כלום, אין לו תאווה לרצוח ולרמוס אותך. מתי מתעוררת אצלו התאווה הזאת? שהוא חייב לך את חייו. לפני שבאתי לפה, יש לי איזה ידיד, אתם יודעים, אנשים אוהבים סיפורים אישיים מהחיים. יש לי ידיד, אדם מאוד מאוד מכובד, מאוד מכובד. אמריקאי ממוצא פרסי, הוא גם יהלומן גדול. מלבד זה שהוא אדם עשיר, הוא בעל תשובה, הוא אדם אצילי. לא כל הבעלי תשובה בעולם הם אנשים אציליים. הוא אדם אציל. מה פירוש? מנומס, ג'נטלמן, מכבד רבנים, בעל צדקה, ישר, נחמד, מתפלל כל יום 5 בבוקר. בקיצור, אדם משכמו ומעלה. הוא מתקשר אליי, אומר לי, פגשתי את פלוני, ומאוד מאוד כאב לי לשמוע מה הוא אמר עליך. אז אמרתי לו, מה אמר? אז אמר לי מה שאמר.
אמרתי לו, א', כל מה שהוא אמר זה בכלל לא נכון. מה שהוא אמר זה בדיוק הפוך מה שהיה. לגמרי הפוך. אין שם פרט אחד נכון. זה א'. אבל בוא, אמרתי לו, בוא אני אשאל אותך שאלה אחת. נגיד שהוא היה צודק. אז יש לו טענה. בוא רגע נלך אחורה בהיסטוריה. הבחור הזה, כשאני הכרתי אותו, היה בן 22, אמריקאי, חילוני גמור, מה שנקרא באנגלית בם. אתם יודעים מה זה בם? יצור חסר תועלת. אבא שלו מיליונר, הוא גר בבית של איזה 15 מיליון דולר, בשכונה יוקרתית בניו יורק, נוסע בג'י BMW, סתם, מעשן סמים, הולך עם בחורות, לא יודע מה זה יהדות, לא ראה תפילין מימיו, לא יודע מה זה שבת, כלום. במה עדיפה עליו, ביום שהכרתי אותו. שום דבר, לא, אפילו לא אוניברסיטה, כלום, סתם, חייל חשבון אבא שלו, מה שנקרא פרזיט מצוי. התחלתי לאט לאט לחזק אותו, חזר בתשובה. הבאתי לו תפילין משובחות מהארץ, הזמנה מיוחדת, טוב. הכנסתי אותו לתוכנית לימוד, שיוכל ללמוד, שימשיך להתקדם, זה לא מספיק רק לבוא להרצאות, צריכים ללמוד יום יום. אחר כך עשיתי בבית שלו דרשה, הוא הביא 200 חברים וחברות שלו. חזרו שם המון מהם בתשובה. התחילה תנועה של מהפכה בעיר הזאת, של כל הילדים העשירים, שאין להם שום תכלית בחיים חוץ מלאכול ולשתות כי מחר נמות. כמאמר הפסוק, אכול ושתו כי מחר נמות. שום דבר לא היה להם בחיים, גדלו עם כסף, כולם לוקחים סמים, כולם שותים, כולם נוסעים לטיולים, אין להם שום דאגות בחיים, אבל אין להם שום תכלית, סתם חיים. בקיצור, אחרי שכבר חזר בתשובה, עשינו עוד שיעור אצלו בבית, ואחר כך כל מיני דברים אחרים, אירחתי אותו לפחות 30 פעמים אצלי בבית בשבתות. יום אחד אבא שלו, בינתיים אבא שלו ואמא שלו חזרו בתשובה, אחותו גם חזרה בתשובה מהדיסקים, הדוד שלו ואשתו ושלושת הבנים שלו חזרו בתשובה, נהיו חרדים הדוקים, השלושה בני דודים שלו, הכנסתי אותם בישיבות פה בארץ, בהר נוף לאמריקאים, חזרו לגמרי בתשובה, אחד מהם כבר נהיה רב היום. בקיצור, מהפכה בכל המשפחה. יום אחד אבא שלו מטלפן לי, אתה חייב לעזור לי, אני בצרות גדולות איתו, הוא ברח מהבית כבר כמה שבועות, אין לנו איתו קשר, תעשה לי טובה, תציל את המצב, אמא שלו ארוסה פה ואני וככה ופה טוב. מצאתי אותו, הבאתי אותו לבית של אבא שלו, ישבתי איתם חצי יום לעשות ביניהם שלום, שכנעתי את אבא שלו לפתוח לו עסק, להשקיע מיליון דולר בשבילו, שיהיה לו פרנסה, שיהיה לו משהו בחיים, כי האדם בלי תעסוקה אין לו מה לעשות. בן אדם הוא פתח את העסק, התעשר בעצמו, מה עוד אפשר לעשות בשביל בן אדם? מה התודה של הבן אדם הזה? לתפוס מישהו ברחוב ולרצוח את הבן אדם על 100% שקר. הבנתם מה זה בני אדם? לכן כמה צריכים מאוד להיזהר, יש תאווה גדולה לדבר הזה, אין מה לעשות, זה היצר הרע. גם אנשים טובים נופלים בזה, לא רק אנשים רעים. הרי כתוב בתורה, כי יצר לב האדם רע מנעוריו. אני, התגובה הראשונית שלי הייתה, כבר החזקתי את הטלפון, לטלפן לאבא שלו, לספר לאבא שלו את כל השתלשלות הדברים, לרענן לו את הזיכרון, כי מאז עברו שנים. ואז להגיד לו, אתה מאמין מה הבן שלך עשה? בסוף אמרתי, למה לצייר סתם את האבא שלו מסכן? ישמע כזה דבר, הוא ייקח ללב. אמרתי, עזוב. את הכל יביא השם במשפט. מה זה משנה מי צוחק? יש משפט חילוני חכם מאוד, הייתי מוסיף אותו לפרקי אבות אם יכולתי. מה המשפט? צוחק, מי שצוחק אחרון. זה לא משנה במהלך החיים מי צוחק, מלמעלה, מלמטה, זה הכל זמני. שורה תחתונה, יום המוות, הלוויה התחילה, איפה הנשמה שלך עכשיו? לאן היא הולכת? זה מה שורה תחתונה. מה היה באמצע, מה היה זה, זה לא משנה, כן? שורה תחתונה, לאן נגיע? על ידי כפיות טובה, לא נגיע רחוק, זה ודאי. לפני שאני מסיים וניתן גם זמן קצת לשאלות, יש מאמר חז"ל מבהיל, שהסיבה שהקדוש ברוך הוא כל כך כועס על כפויי טובה ומתעב אותם, שכל מי שכופר בטובת בני אדם מובטח שסופו לכפור בהשם.
אין כזה דבר שהוא בסוף לא יכפור גם בהשם. למה? הרגל נהפך לטבע. לפעמים אנשים שואלים אותי, מותר לדבר לשון הרע על גויים? יש גוי עובד אלילים, נוצרי. מותר לדבר על לשון הרע? מותר. מותר לדבר על יהודים כופרים, מחללי שבת, אפיקורסים, לשון הרע? גם כן מותר. ששואלים אותי, אני אומר, אל תדבר. מותר, אבל אל תדבר, לא כדאי. למה? א', אתה לא יכול לדעת, אולי החילוני הזה אתמול חזר בתשובה. אולי עוד שבוע יחזור בתשובה, ואז הנזק הזה ימשיך לפגוע בו. לא כדאי. ומה לגבי הגוי? ברגע שאתה מתחיל לדבר נגד מי שמותר בדין לדבר עליהם לשון הרע, זה רק עניין של זמן עד שתדבר נגד רבנים גם. ותפרסם גם באינטרנט ותשתחצן. ככה זה, לפתח חטאת רובץ. עשית משהו קטן לא קשורה, מיד נתפלל לך השטן. מה גרם שהשטן קבר אותך כעבור שנה והרס לך ואיבדת את הכל? הפתח הקטן שפתחת. אף על פי שאולי מעיקר הדין היה מותר, זה כבר דבר שלילי. מה אתה רץ? מה אתה הולך לרצוח בן אדם? שתוק, עדיף לא לדבר, מה זה? אבל מגיע לו, מה? מגיע לו, תשאיר את זה בידי השם. חז"ל, חברי הסנהדרין, 71 חכמים, שופטים, נביאים, היה בידם להוציא יהודים רשעים להורג, מצווה. זה אחד מתרי"ג מצוות, זה ארבע. ארבע מתרי"ג מצוות, זה ארבעה סוגי הוצאה להורג. סקילה, שריפה, הרג וחנק. יש ארבעה סוגי הוצאה להורג מתוך תרי"ג מצוות. יש כאלה נשרפים, יש כאלה נחנקים, יש כאלה בסייף, ויש כאלה מוציאים להורג אותם בסקילה. ברגע שחז"ל ראו שהתחילו יותר מדי רשעים להיות בעם ישראל, מה עשו? העבירו את הסנהדרין מבית המקדש, שהיו יושבים בלשכת הגזית בבית המקדש, העבירו אותה ליבנה. למה? מיבנה אין הוצאות להורג. כי כתוב פסוק בתורה, מעת מזבחי תיקחנו למות. זאת אומרת, מהרגע שחרצת את גורלו למוות, מהמזבח שלי, משמע מתוך בית המקדש, ישר להורגה, לא הוצאה להורג. ישר להריגה. לא ללכת הביתה מוצי פוצי חמודי איציק לשמור על אמא, אין, ישר להר הסקילה שם, שומעים? אז מה עשו החכמים? התחכמו, עובדים על השם, כביכול חס ושלום. אמרו אתם, איך אנחנו נתפטר מהמכה הזאת שנצטרך להוציא רשעים להורג? נעבור ליבנה, ואז הפסוק לא יכול לעולם להתקיים. כי כתוב מעת מזבחי וביבנה אין מזבח. הנה יופי, מצאנו פתרון. אבל מה התורה אמרה להוציא את הרשעים להורג? מה אמרו החכמים? הקדוש ברוך הוא רואה הכל, בסוף כל אחד יקבל במילא מה שמגיע לו. למה אני צריך לשפוך את דמו? אני לא רוצה. מה זה טוב להיות שוטר, לתפוס אנשים ולהכניס אותם לסורגים? חייבים שוטרים, אם לא, אלמלא מורה מלכות איש את אחיו חיים בלעו. אם לא היה משטרה ולא היה שלטונות וזה, ממשלות וכולי, העולם היה טוב עבור, אחד ההורג את השני בלי, פעם עשיתי הרצאה שלמה, אם יבטלו את המשטרה לשעה אחת בעולם. שעה אחת אין משטרה בניו יורק, כל העולם מתמוטט. יש לי הרצאה שלמה על זה, עם הוכחות, סברות ברורות. שעה אחת כל העולם מתמוטט. שעה אחת מודיעים בטלוויזיה בניו יורק, רבותיי, בין 2-3 היום אין משטרה. כל מי שיעשה עבירה וזה, אל תתקשרו למשטרה, אין תביעה, אין עונשים, אין מאסר, אין כלום. שעה, אין שלטון חוק. שעה אחת. לא צריך שבוע, שעה אחת. כל העולם מתמוטט. למה? איך זה ישפיע עלינו פה בארץ? קודם כל יש לך באמריקה 400 מיליון איש. אין אחד שאין לו לפחות 2-3 אויבים. זה שונא את גרושתו, זה שונא את אבא שלה, זה שונא את ההורים שלה, זה שונא את הבוס שלו, זה שונא את השותף שגנב ממנו את כל הכסף, זה שונא את השוטר שהרס לו את החיים, זה אחד שהיה לו ככה, וזה אחד שאנסו אותו, וזה אחד שעשו...
קיצור, יש לו כל אחד רשימת חיסול. איפה עכשיו תחזור כזו הזדמנות? ישר הוא רץ עם הסכין, שפרה, תפתחי את הדלת. שפתחה, גמר אותה. הלך מהר לאמא שלה, לאבא שלה, רץ לשותף. כולם רצים להרוג את כולם. כל אלה בוול סטריט, את כל הכספים של המשקיעים יעבירו לחשבון שלהם. כל הבורסה תתמוטט, כל הממשלות שמושקעות את כל הכספים שלהם בניו יורק ובאמריקה יתמוטטו. אנשים יראו שאיבדו ברגע את כל החסכונות שלהם, מתוך ייאוש כל השחורים באמריקה יצאו 50 מיליון אנשים לרחובות, ישברו חלונות, יבזזו חנויות, יהרגו כל מיני סינים, קוריאנים, יהודים, ישרפו בתי כנסת וכל העולם נגמר. שעה אחת בלי משטרה, הלך הכל. קצצות אטום, ולדימיר ברוסיה יראה שעכשיו 50 שנה חסכונות הלכו לו ברגע. הרובל צנח ל-7,000 לדולר. מה יעשה ולדימיר? יפתח את הסוויץ', ילחץ, פצצות אטום לכל העולם. תעמוד נפשי עם פלישתים. לי לא יהיה, לאף אחד לא יהיה. תראו כמה חוכמה יש בדברי חז"ל. אלמלא מורא מלכות, אם לא פוחדים מהגויים, מהרומאים, מהשלטונות, מהמשטרה וכו', לא פוחדים מהשם. מהשם בודדים פוחדים, בודדים. אבל מהמשטרה כמעט כולם פוחדים. אלמלא מורא מלכות, איש את אחיו חיים בלעו. זה ביטוי של מתוך שנאה ותיעוב. גמר אותו ברגע, כן? לסיכום רבותיי, יש בזה יצר הרע גדול. בגאווה יש יצר הרע ענק, בזימה יש יצר הרע ענק, בחוסר הכרת הטוב וכפיות טובה, כפיות טובה, יש יצר הרע ענק. למה? כיוון שזה עבירות חמורות מאוד. כיוון שזה גם מצוות גדולות מאוד לעמוד בניסיונות האלה, כי מנסה השם אתכם, כתוב בתורה. למה יש ניסיון? מה תכלית הניסיון? להטיבך באחריתך. בסוף שתמות, שיגמרו החיים, אני אתחיל להטיב לך. אבל עד אז תעמוד בניסיונות. הרמב״ם אומר, יש מצווה אחת שקולה כמו אלף. יש עבירה אחת שקולה כמו אלף. החזרת יהודי אחד בתשובה, זה שקול כמו 100 מיליון מצוות שתעשה. כי רק היהודי הזה והילדים שלו והנכדים שלו וכולם יכניסו לך ב-50 שנה הקרובות 100 מיליון מצוות לחשבון. אחד. דיסק. שעלה לך שקל או לא יודע כמה. ונתת אותו לכמה יהודים, השקעת, אני יודע, 100 שקלים מקימים מהכספי מעשר, ומתוך 100 דיסקים שחילקת 2 התחילו לשמור מצוות, והתחתנו והביאו ילדים ושמו אותם בישיבות, זה גדל אחרי 1,000 שנה לשבט, שבט של 1,000 צדיקים, מ100 שקלים שתרמת. אם כבר מדברים על זה, עכשיו שאנחנו חילקנו לפני ראש השנה 100,000 דיסקים, בא לנו גל ענק של אלפי אנשים שהתחזקו. עשינו כמיטב יכולתנו לטפל בהם, אבל אי אפשר לטפל באלפי אנשים, ודאי לא בן אדם או שניים או צוות של 10 אנשים שעוזרים לי, לא יכולים לטפל באלפי אנשים ששואלים איך לחזור בתשובה. עכשיו שהתחלנו לחלק את המיליון, רק חילקנו את 100,000, אמרתי לכם, באו לי מלא מלא, טוב, הוכחת לי, אני רוצה לשמור מצוות, אבל אני לא יודע מה לעשות. אז צריכים לשאול אותו קודם כל איפה אתה גר, צריכים למצוא לו בית כנסת, צריכים לשלוח לקשר אותו עם רב, מקומי, מישהו בסביבה, צריכים לענות לו על שאלות בסיסיות, צריכים להשיג לו תפילין, צריכים לראות שיש לו מזוזות, יש כאלה גם מזוזות אין להם, צריכים ללמד אותו מה זה אוכל כשר, מה זה ציצית, מה זה ברכות השחר, מה זה תפילות. מי יעשה את כל זה? בן אדם אחד יכול להחזיר את כל העולם בתשובה וללמד אותם גם תורה יום יום? איך אפשר כזה דבר? כיוון שלא שווה להגיע עד לבאר ובסוף לא לשתות מן המים, אז יש לי ידיד אחד יקר, קוראים לו אייזי גינסברגר. אנחנו 20 שנה עובדים ביחד בניו יורק, בקירוב, ברוך השם. וזכינו להרבה הצלחות ביחד. הוא הגה רעיון פשוט וגאוני. אומר, תשמע,
חייבים לעשות מרכז תמיכה לבעלי תשובה. כמו שיש מרכז תמיכה בבנק, מרכז תמיכה לכל מיני נפגעי אונס, מרכז תמיכה לאלכואליסטי, מרכז תמיכה לנשים, לאמהות בודדות, כל מיני מרכזי תמיכה. למה עושים את המרכזי תמיכה? כי האנשים האלה התמוטטו, יכולים למות, להתאבד בלי זה. צריך מישהו לטפל בהם. אם האדם גילה שיש בורא לעולם, הברזל עכשיו הוא חם, הוא מתחיל לשמור שבת, אבל הוא לא יודע איך שומרים, הוא רק יודע, אסור לנסוע באוטו ולהדליק אש, זהו. חוץ מזה הוא לא יודע מה זה שבת. הוא גם לא יודע מה זה לבוא לבית הכנסת, הוא בחיים שלו לא החזיק סידור. תפילין, הוא שם בבר מצווה חצי דקה בשביל התמונות. צלם הביא לו תמונות, שים רגע את זה על הראש, נצלם, מה יש לצלם אם לא בבר מצווה, כן? הביא לו איזה תפילין. הממילא, מי יטפל באנשים האלה? אז ממילא, הוא עכשיו בתהליך של הקמת מרכז, שזה יהיה פה ברמת בית שמש. למה רמת בית שמש? כי שם יש הרבה יהודים צדיקים שדוברי עברית וגם המון אמריקאים. והמרכז הזה יהיה מרכז עולמי לכל הבעלי תשובה שלנו. כי יש לנו בעלי תשובה בכל העולם. ההרצאות האלה הולכות ל-104 מדינות בממוצע כל חודש. 104 מדינות. עכשיו שהייתי בשדה תעופה באירופה, בא לי איזה גוי אחד, ממש פלא פלאים, מקום סוען באלפי אנשים. הוא בא אליי, אריו רבי מזרחי? מסתכל עליו, קודם כל אני בוחן אותו, למפתח שלו לא ישראלי, לא יהודי. אני אומר לו, כן, התחיל לפקוט. התחיל ככה בוחר, רואה את כולו ככה, תופס לי את היד וזה. מה קרה? הוא אריו, קוראים לי כך וכך. אני מסרביה, סרביה. עכשיו אנחנו עומדים בשער שהוא עולה על המטוס לסרביה, איך שהמטוס יוצא לסרביה, מטוס של אלה נכנס. הטיסה שלי אחריו, הוא שואל אותי, מה, מטוס לסרביה? אני אומר לו, ברוך השם, לא. איך אתה מכיר אותי? אני כבר שנה שומע הרצאות באינטרנט, אני כבר מוכן לגיור. פתאום החבר שלו צועק לו, נו, נפספס את הטיסה. כולם עלו למטוס. אני אשלח לך אימייל. המשך יבוא. הגיע לגוי בקצה השני של העולם, זה מגיע ליהודים בכל העולם, לגויים גם, אפילו גויים מהסקרנות מכניסים מילה בגוגל באנגלית. פתאום תפס אותם, מתחילים לשמוע, עזבו את הנצרות, אין יותר עבודה זרה. עזבו את הנצרות, נהיו שומרי שבע מצוות בני נוח. גם זה דבר גדול בעיני השם, אחד התיקונים של העולם שלא תהיה עבודה זרה בעולם, אומרים את זה כל יום בתפילה. לתקן עולם במלכות שדי, והאלילים קרותי קרתו, לתקן עולם במלכות שדי, זה רצון השם. כל מקום שרואים כנסייה צריך לברך ברוך העוקר עבודה זרה מעולמו. מה אכפת להשם עכשיו איזה כמה רוסים באוקראינה שעכשיו משתחווים ליושקה ואני יודע מה ועושים את כל השטויות שלהם שם? מה זה אומר להשם? מזיז לו מזה? מה רואים? שכן. גוי שעבד עבודה זרה, עונש מוות. בתורה כתוב, עונש מוות. הדבר הראשון שעשו בני ישראל שהגיעו לארץ, הצטוו לנקות את כל האלילים שהיו פה. לעקור אותם מהשורש, עם האדמה שתחתם. שלא יהיה זכר מזה. ופה הארץ מלאה בעבודה זרה, מלאה. הביאו לכאן מאות אלפי גויים, נוצרים הדוקים, מילאו את הארץ בחנויות חזיר, שפנים, ארנבות ושרימס וכנסיות, ויש כאן בתי כברות של עובדי עבודה זרה. זה מה שעשו פה בארץ ב-20 שנה האחרונות. ועכשיו ממילא ארץ הקודש מלאה בעבודה זרה יומיומית. כשיבוא משיח זה הדבר הראשון שיתוקן פה. לא יהיו יותר רשעים, לא יהודים ולא גויים. נחזור לעניין שהתחלתי בו. הקמת המרכז הזה חשובה לא פחות, אולי אפילו יותר, מכל התרומות שנתנו לדיסקים. כי התרומות של הדיסקים פותחות לאדם את העיניים, והוא מגיע להכרה שהוא צריך לחזור בתשובה. אבל אם הוא לא יודע איך לחזור בתשובה, מה עזר? מה עזר? בנינו עכשיו בית כנסת. השקענו בו 2 מיליון דולר.
אסום, שיש, תראו איזה בית כנסת יפה, משובח, מפואר, תראו איזה נברשות בלי עין הרע, איזה מקום יפה בנו פה. תאר לך שלא היה כאן, לא ספרי תורה ולא רב. מה שווה בית הכנסת? אז יגידו לך טיפש, שמה השקעת $1,000,000, $2,000,000 על כזה בניין? בלי ספר תורה של $30,000 ורב, מה שווה כל ההשקעה? הבנתם? אותו דבר פה. לעשות, לעשות, לקרב אנשים, להראות להם את האמת, זה החלק הקל. החלק הקשה זה המעקב. לכן אני כבר אומר לכם, זה פעם ראשונה שאני אומר את זה, כי זה רק עכשיו בהתהוות. ייקחו אברכים, צדיקים, אנשים שאוהבים לקרב יהודים, ישלמו להם מזכורות פה ברמת בית שמש, זה יתחיל בעשרות וזה יגיע גם למאות, יהיו כמה מרכזים כאלו. וסוף סוף הבעיה הקיימת הולכת להיפטר, אני מקווה מאוד בעזרת השם. שכל יהודי שנדלק בו הניצוץ ושולח לי אימייל, טוב מה אני עושה? מגיעים לי מאות אימיילים כאלה, מה אני אעשה איתם עכשיו? מיד אני שולח אותם למרכז, מיד מישהו מטלפן אליו. שלום משה, מדבר כך וכך מהמרכז לתמיכה, שמעתי שאתה התחלת להתחזק מהדרשות, אני איש הקשר שלך. כל בעיה שלך מהיום והלאה תתקשר אליי, זה הטלפון שלי, זה הנייד, זה המרכז פה, זה השלוחה שלי, כל מה שאתה צריך, שאלות בהלכה, שאלות בשידוכים, בעיות עם ההורים, מריבות עם ההורים, על זה שאתה התחלת לשמור שבת, מה לעשות, מה אסור לעשות, חייבים לטפל בזה. אי אפשר לטפל בחולה שהתגלה בו בעיה והוא מסכים לקבל טיפול בלי רופאים. חייבים רופאים. אלה רופאים רוחניים. לכן כדאי בזה מאוד להשקיע את המעשרות. אנחנו עכשיו נפרסם בעזרת השם בכל הפייסבוקים פה בארץ ובעולם. כל אחד כדאי לו להשקיע שם. למה? שמה זה ההחזרה בתשובה האמיתית. שמה יכניסו מאות אנשים לישיבות כל שנה. מאות, אין בכלל ספק. כי זה גינסברגר שהוא אחראי על כל הפרויקט הזה, אני עד שהוא הכניס, מה שראיתי בעיניים, לפחות 300 בחורים אצלנו לישיבה במונסי, ישראלים עד היום, וכמעט כולם חזרו בתשובה, ויש כאן כמה רבנים גדולים מאוד פה בארץ, שהוא הביא אותם לישיבה. על זה שראה לו סבלנות, והוא הזמין אותם לשבתות, ודיבר איתם בטלפונים, הם התחילו אצלי או אצל דרשן אחר, ועברו אליו, והוא טיפל בהם, היה לו איזה צוות קטן, מישהו מימן את זה אז, והוא טיפל בהם ועזרו להם, למדו איתם חברותא דרך הטלפון, והביאו את האנשים האלה לישיבה, וגמרנו, מי שנכנס כבר לישיבה, הוא ממריא לשחקים. צריכים מערכת מסודרת, בלי סדר אין הצלחה בכלום בחיים, תדעו לכם. אתה לא קם בזמן בבוקר, אתה לא חי לפי תוכנית עבודה, אין לך תוכניות, אין לך השגות, אין לך תכנונים לעתיד, לא תתקדם בחיים. יום אחד אתה פה, יום אחד אתה שם, יום אחד אתה עולה, יום אחד אתה יורד. אחרי 70 שנה, כמעט אתה באותו מקום שהתחלת. בלי סדר, אין לעולם הצלחה. למרות שאתה אוהב את השם, ואתה מאמין, ויש לך רצון גדול להיות צדיק, אין לך סדר, לא תצליח. הרב עובדיה העידו חבריו, אחד שלמד איתו בישיבה אמר לבן שלו ברחוב, פגש אותו. אומר, מה אתה חושב שאבא שלך היה התלמיד הכי חריף בישיבה? התשובה היא לא ולא. היו אחרים לא פחות ממנו. איפה הם? אף אחד לא יודע בכלל מי הם. אתה יודע מה ההבדל בינם לבינו? שני דברים. אחד זה השקידה, הוא לא בזבז דקה זמן, הכל אצלו היה מדוד לפי דקות. ושתיים, סדר. סדר, משעה זאת עד לזאת, מי זה ככה, בשעה כזאת עושים ככה, זה ככה, זה 5 דקות, לא משקיעים בזה דקה יותר. הכל הולך לפי סדר בחיים. רב אחד גדול בא לבקר את הבן שלו בישיבה. זה היה לפני 100-200 שנה, אז לא היה רכבות ולא היה מכוניות ולא מטוסים. אולי היה לו כרכרה עם סוס. שבוע ימים בדרכים, הגיע לישיבה, הבן היה באמצע הלימוד. הוא לא רצה להפריע לו ולחכות עכשיו 3 שעות עד שהוא יסיים את השיעור. אמר לראש ישיבה, תראה לי רק את החדר שלו. הסתכל בחדר, ראה הכל נקי, מצוחצח, כל דבר במקום. אמר, אין שום בעיה, אני חוזר הביתה. תגיד לו שהייתי ובאתי לדרוש בשלומו, לא היה טלפונים אז. שואלים, מה? לא יכולת לחכות כמה שעות לפגוש את הבן, לחבק אותו קצת, זה, משהו?
אלא הוא ראה שהבן מסודר, הכל אצלו מתוקתק, סימן שיש לו תוכנית בחיים, יש לו עבודה, הוא חי לפי סדר מסוים. אם הכל היה מבולגן, זה זרוק פה דברים על הרצפה, זה שבור, זה ככה, אין לו סדר, אין לו תוכנית עבודה, הכל אצלו, מה שבא בא, מה שלא בא לא בא, כמו שאומרים בארץ, נגיע לשם, נגיע לגשר, נחצה אותו. מי אמר לך שתחצה את הגשר? אולי תגיע עד לגשר ולא תחצה אותו, ואז מצבך יהיה יותר גרוע מהחבר שלך שלא עשה צעד לכיוון הגשר. צעד, נשאר חילוני גמור, גמור, לא רוצה לשמוע בכלל דרשה או דת, ניתן לו דיסק ושובר אותו. ואתה התחזקת ושמת כיפה וציצית וזה, הגעת לגשר ולא חצית אותו. הגשר זה הכניסה לעולם הבא, למי שלא הבין. מי אוכל את הלב יותר? מי אוכל את הלב יותר? זה שהגיע ולא עבר. זה שהגיע באונייה לעבר הים, מעבר לים, ואומרים לו, נו, איפה המכס של הסחורות? חסר לו 20 דולר. הסכום 20 אלף דולר. מס, כדי להכניס את הסחורה שלו בנמל. חסר לו 20 דולר, אין לך את הכסף. אדוני, אני פקיד פה. חסר לך, לך תביא כסף. איפה אני אלך? מה, אני עכשיו אלך 6 חודשים חזרה בים? כן, לא באת מצויד, אתה לא נכנס. הרבה חושבים שאני אגיע לשם מסתדר עם השם. התשובה שלי אליהם, ברוב המקרים לא תסתדר עם השם. ואני רוצה לסיים, אז רק תזכרו את השם הזה, נתיבות. הנה, יש להם כבר, עכשיו קיבלתי את זה בכניסה פה, נתיבות התשובה. יש להם גם מספר טלפון פה, 1-599-529-9000. אתם עוד תשמעו עליהם, זה יהיה המרכז העולמי לתמיכה בבעלי תשובה. לא רק בעלי תשובה חדשים, גם אלה שכבר שומרים כבר צריכים תמיכה. לפעמים יש להם משברים. יהיה כתובת. נפרסם את זה בכל מקום בעזרת השם, אם השם ישלח את הכספים. בדיסקים היה לנו ברכה, יהודים טובים מכאן. מעל 80% מהכסף שתרמו באו מאנשים פשוטים קשי יום שתרמו פה בארץ את הכספים. חלק באו מעשירים מאמריקה, שנתנו סכומים קצת יותר גדולים מהממוצע פה, אבל הרוב באו מהאנשים הפשוטים ורובם גם צעירים. צעירים שהיו בהרצאות בני גיל 20 לגיל 30, רובם היו בגילאים הצעירים. כל אחד נתן קצת לפי יכולתו, לפי המעשרות שלו, והגענו למבצע הנפלא הזה. אז רבותיי, לא לשכוח, אין מידה יותר גרועה מכפיות טובה, כמו שכתוב בספר חסידים. והגאון מווילנה הסביר על הפסוק בספר משלי למד, פסוק י', כפוי טובה, הוא איש עוול אשר כמוהו אין בנמצא. דברי הגאון מווילנה, כפוי טובה, שומעים? כפוי טובה, הוא איש עוול. עוול, אתם יודעים מה זה עוול? אחד שעושה עוול בדין. מצדיק את הרשע ומרשיע את הצדיק, או עושה הכל הפוך מהאמת, זה נקרא איש עוול, אשר כמוהו אין בנמצא. מה זה אין בנמצא? רוצח יש, חסרים רוצחים, חסרים אנסים, חסרים מחללי שבת, חסרים עובדי עבודה זרה, יש הרבה דברים, מה זה אין בנמצא? הוא מעל כולם. השם נותן לו, כל החמצן שהשם נותן לו הוא לוקח ומשתמש בו נגד השם. נתנו לו מוח חריף, רק כפירה הוא לומד ומפיץ. כלום דבר, תורה, לא בשבילו. נתנו לו רגליים, משתמש בהם לעבירה. ידיים לעבירה, גוף לעבירה. קיבה, כל היום מפרקת אוכל טמא ולא כשר. עיניים, כל היום מסתכל לדברים לא כשרים ולא צנועים. פה, כל היום לשון הרע וטינוף וכללות. אוזניים, כל היום נהנה לשמוע רכילות וכל מיני שירים של גויים. אצבעות, כל היום מתקתק דברי סתנה באינטרנט, מלכלך על אנשים ומוציא עליהם דיבה. וכמובן מוסיף כל מיני פרטים שקריים כהרגלו בקוטג'. שומעים? ועוד הוא חושב שהוא איזה צדיק גדול, כן? רבותיי, צריכים להיזהר מלא להיות כפויי טובה. חייבים להידבק. הבאנו לכם פה, ברוך השם, אלפי דיסקים, קופסאות. אתם יכולים לא לקחת רק לעצמכם.
לקחת לדוד, לדודה, לשכן, לבן דוד, לחבר, לבוס, לעובדים שלך, לכל מי שאתה בא במגע איתו. קח את זה, אתה חייב לשמוע. לא רק לתת לו. לתת לו עם איזה שני משפטי מחץ. אם אתה שומע את הדיסק הזה, את כל החיים שלך דברך אותי. מה זה, מה זה? הוא נהיה סקרן. מה זה? תשמע את זה, כאשר אליי עוד יומיים תגיד לי מה אתה חושב. מבטיח לך, כל החיים דברך אותי. ותראו, הבן אדם שומע, הוא מקבל הלם. יש לי חברים מהצבא, חברים מהתיכון. הרי אני עזבתי את הארץ מיד יומיים אחרי שסיימתי את הצבא. ומאז אני 26 שנה באמריקה. יותר שנים אני שם מאשר פה. והחברים האלה לא היו איתי בקשר בכלל. עד שחילקנו את 100,000 דיסקים בראש השנה. זה הגיע בכל רחבי הארץ, חילקו את זה, היה סופת חול, אם אתם זוכרים. אותו יום שהיה כאן סופת חול, בחולות, אנשים חול בעיניים, הלכו, חילקו, אלפי מתנדבים, חילקו דיסקים בכל הארץ. חברים שלי מהצבא ומהתיכון חזרו בתשובה מהדיסקים. חידשו איתי את הקשר אחרי 20 ומשהו שנה. יש לי חבר אחד שהיה ישן איתי באותו חדר 2.5 שנים בצבא. אחים בלב ובנפש היינו. 20 ומשהו שנה, כל שבוע אני חושב איפה הוא, איפה הוא, מעניין מה הוא עושה, מי הוא, מה הוא, איפה הוא עכשיו, חי, לא חי, התחתן, התחתן עם יהודיה, חס וחלילה, התחתן עם גויה, חזר בתשובה, נשאר חילוני, מי יודע איפה הוא. בסוף הלכתי בהרצאה האחרונה, בביקור האחרון שהייתי כאן, 10 דקות לפני הנסיעה לשדה תעופה, הוא עמד בחוץ. הדיסק הביא אותו להתעניין בי, לברר, ואז הוא ראה שיש הרצאה והוא בא. ומאז ועד עכשיו, חודשיים, הוא שומע כל יום הרצאות, כל יום אימיילים ממנו, חזר בתשובה. הוא עכשיו יש לו משפחה, יש לו בנים, ילדים, מהפכה בכל המשפחה. מדיסק שהוא אסף, ראה את התמונה שלי, זה ישן איתי בצבא באותו חדר, מתוך הסקרנות. הכניס, התחיל לשמוע, נמשך. ובן אדם הזה לא היית מאמין בחיים שהוא התעניין בדת. בכלל לא בכיוון. והנה לך, לא רק מתעניין, מתחזק. בהרצאה בחולון שהיינו, באו 4 חברי ילדות שלי. היינו בגיל 16, 17, 18, חבר'ה היינו. אחד מהם, אשתו וכל המשפחה שלו כבר חזרו בתשובה. זה עכשיו רק. חברי ילדות היינו. מה זה דיסקים? תראו מה זה מהפך. אפשר להחזיר פה אלפים, אלפים כל חודש, להציל פה את העם הזה. אנחנו בתקופה קשה, מי יודע לאן פנינו מועדות. הערבים משתלטים על כל חלקה בעולם. עומד להיות מרחץ דמים שלא היה דוגמתו לפני ביאת משיח. גוג ומגוג, זה לא סתם סיסמאות. מי ינצל בתקופת גוג ומגוג? רק מי שיש בידו תורה וגמילות חסדים. משמע, אתה קשור להשם, קשור לתורה, ואתה עוזר לאחרים, מקרב אחרים. אין גמילות חסדים יותר גדולה מלהחזיר יהודים בתשובה. לא היה ולעולם לא יהיה. לא סתם יש בעולם הבא מחלקה מיוחדת רק ורק למי שעסק בזיכוי הרבים. שם הרבנים הכי גדולים בהיסטוריה לא נכנסים אם הם לא עסקו בזיכוי הרבים. יהודי פשוט, שלא יודע מיליונית ממה שהם יודעים תורה, יכול להגיע לשם. כי זיכוי הרבים זה דבר שהוא גודל כמו כדור שלג. כל חודש נוספים לך עוד מיליונים, ואחר כך עשרות מיליונים, ואחר כך מאות מיליונים, כי זה צאצאים ונכדים ונינים. זה החשבון שלך גודל בלי לעשות כלום. יום אחד הלכת, לקחת כמה קופסאות, שמת 100 פה, 200 בסופרמרקט, 300 בתחנה דלק, חבר, משפחה, בר מצווה, חילקת שם עוד 200, שמת בכניסה. אתה בא לעולם הבא, אומרים לך, יש לך 70 נשמות שהצלת. מה? אני? בקושי שמרתי שבת. מה זה 70 נשמות הצלתי? מה לי ולהצלה בכלל? מראים לך את כל הסרט. מראים לך מה יצא מה-300 דיסקים ששמת בתחנה דלק. מראים לך את כל הסרט. הנה דיסק ראשון לקח אותו אחד כזה, וזה לקח אותו, וזה לקח אותו ערבי בכלל. הייתי בביתר, נסיים בסיפור ואני אתן לכם זמן לשאלות. לא ביתר, סליחה, טלסטון. טלסטון, ליד ירושלים.
6:30 בבוקר, תפילת שחרית. אצל חבר שלי התארחתי לילה אחד, אני בא לבית הכנסת, אני רואה אחד תלית ותפילין, ספר פתוח, שחום, סוף התפילה הוא בא אליי, נעים מאוד, אני בזכותך פה. מי אתה? התחיל לדבר, אני רואה שלא מפתח ערבי, כבד. אני כך וכך, הייתי כך וכך, הגיע לידי דיסק שלך, והתחלתי לשמוע אותך ואת הרב זמיר כהן שיחיה, והתגיירתי ונהפכתי לבחור ישיבה. פלא פלאים. דרך אגב, שתדעו שהזוהר אומר שישמעאל אין להם זכות להתגייר. ורואים שכמות המתגיירים אצל הערבים היא קטנה ביותר. אפילו לא אלפית האחוז. כלום, כמעט כלום. לעומת זאת יש אלפי נוצרים כל שנה שמתגיירים. אלפים, בודהיסטים, הינדואיזם, נוצרים, מכל הכתות וכל הדתות מתגיירים כל הזמן. קוריאנים, יפנים, גרמנים, סינים, אמריקאים, בלי סוף. ערבים, לא יודע אם יש 20 בכל העולם. למה? כי כתוב את זה. לישמעאל אין זכות, אבל יש כלל ביהדות, בתורה, לכל כלל, תמיד יש יוצא מן הכלל. מה זה יוצא מן הכלל? אחד ל-100 אלף, אחד למיליון. השם יודע מה זה. הנה הם ה-20 או ה-50 ערבים בכל העולם שזכו להתגייר. וגם ייתכן שהם בכלל לא צאצאי ישמעאל. אולי 10 דורות אחורה, זה הסבתא של הסבתא של הסבתא שלו, ברחה מאנגליה לעיראק, ומאז הם נהיו ערבים, אבל בעצם הם צאצאי עשיו. זה רק השם יודע. לפני שנסיים, יש בבקשה לא ללכת בלי לקחת דיסקים. חייבים לחלק את כל הדיסקים, וכמה שיותר מהר יותר טוב. יש שאלות, מה שדיברנו, מה שלא דיברנו. יש שאלות? בבקשה. בן כמה הילד? הוא כבר לא כל כך ילד, בזמן הגמרא הוא היה סבא כבר. 21, אם בזמן הגמרא התחתנו גיל 13, גיל 25 כבר אולי היה לו נכד. הבנתי, הבנתי. בסדר, זה היה בדיחה כמובן. טוב, יש כאן שאלה, מה לגבי הילד בן 25 שמסרב לקבל את ההחזרה בתשובה? קודם כל בלחץ לא משיגים שום דבר. אי אפשר ללחוץ בכוח. אפשר להתחנן, לבקש ולתת לו דיסקים, תורה ומדע, דברים של הוכחות, דברים שמקרבים, שמראים את היופי של היהדות, וגם שיעורי מוסר, אם זה איש אמת שיכול לשמוע את האמת, לתת לו שיעורי מוסר, שיתחיל להקשיב להם. אם הוא מסרב להקשיב, אין הרבה מה לעשות. כי בלי הסברה וחינוך ולימוד, אי אפשר לשנות אנשים. אלא אם כן חס וחלילה יקרה להם איזה אסון, ואז הם יתעוררו לבד. אבל כל עוד החיים שלהם נינוחים, והם חיים באשליה שטוב להם, קשה מאוד לעשות בלי שילמדו וישמעו שיעורי תורה, קשה מאוד. לכן העצה שלי היא לשחד אותם בכל סכום אפשרי שיסכימו לשמוע את הדיסקים. תן לו $100, יש כאן סרט של 4 שעות תורה ומדע, הנה אני משלם לך 500 שקלים, שב תראה את הסרט, גמרת לראות את הסרט, אתה מבטיח לי שהקשבת לשם לכל מילה, אני משלמת לך 500 שקל, 1,000 שקל, כל אחד לפי יכולתו. תתפלי, נתתי את ההצעה הזאת לעשרות אנשים, אם לא מאות, ובכמה פעמים הם חזרו אליי שהילדים האלה חזרו בתשובה. פעם אחת, תשמע טוב, פעם אחת בשעה 6 בערב אצלי בבית איפה שאני גר באיזה שנקרא מונסי, זה עיירה של הרבה חרדים, כולם שם חרדים, זה בתים פרטיים והכל כולם שם דתיים. דופק לי אחד בדלת, הבן שלי הקטן בא, אבא יש כאן מישהו בדלת, אני מרחוק מסתכל, אני רואה יהודי עם כובע וזקן, זה דבר של מה בכך, כל יום דופקים בדלת ועושים צדקות. אני בא כבר מושיט את היד לכיס, לתת לו איזה שטר.
פתאום תופס לי את היד, משק לי את היד, כולו רועד, מה קרה? מה, אתה לא מכיר אותי? דיברנו בטלפון. איך אני מכיר? דיברנו בטלפון. אני כך וכך סיפרתי לך על הבן שלי שירד מן הדרך, נהיה פושע, שדד חנות, שדד קיוסק של לילה בתחנת דלק עם אקדח. תפסו אותו, הוא עומד בפני, היה בבית סוהר, עכשיו הוא עומד בפני עוד אישומים, וגם סמים, והוא התקשר אל היום אחד האבא החרדי הזה, שאני, אם אני זוכר נכון, יש לו 13 ילדים, והוא אומר לי, הבן הזה גר אצלי במרתף, באמריקה, בבתים הפרטיים יש בייסמן, מרתף, הוא גר אצלי במרתף, הוא מדליק שם טלוויזיה בשבת, אנחנו יושבים בשולחן שבת ואנחנו שומעים את הטלוויזיה, והוא מפעיל מכונת כביסה בשבת, ואני שומע באמצע שבת המכונה עושה קולות ורועדת, מרעידה לי את כל הבית. הגיעו מים עד נפש, לא יכול לסבול אותו יותר, אני רוצה לזרוק אותו מהבית, שילך ימצא לעצמו מקום לגור ולא יתקרב אלינו יותר לפני שיהרוס לי את כל הילדים. האם מותר לי לעשות? תפסוק לי מה לעשות. נו, איך אני אענה לו על כזו שאלה? לזרוק ילד מהבית, מה זה צחוק? מצד שני, לפעמים לא תזרוק, כל ה-12 האחרים יידרדרו. זה החיים שלהם כנגד שלו. והכלל הוא ידוע שתפוח רקוב בסלסלה מרכיב את כולם. זו שאלה קשה מאוד. אמרתי לו, לפני שקופצים ללגרש וזה, יש לי עצה בשבילך. מה? תן לו לשמוע דיסק שלי, תורה ומדע, אומר לי, השתגעת, יש לו טראומה מרבנים, הוא עבר משברים בישיבה, הוא רק שומע את המילה רב, הוא מוכן כבר, הוא נכנס לכוננות רצח, אין מה לדבר איתו בכלל לשמוע דברי תורה. אני חושב, חושב, מה כבר נשאר לעשות עם אחד כזה? פתאום בא לי רעיון, ישועת השם כערף עין, לפעמים השם נותן לאדם רעיון, איך אומרים, רעיון שבא בדיוק בזמן. אמרתי, אתה יודע מה, אני אשלח לך את הדיסקים בכל מקרה, ואתה תשים את זה ליד החדר שלו, אחד מהם זה העימות שהיה לי עם הכומר. זה לא שייך כל כך לדת, זה אנשים מתוך סקרנות ירצו לראות, רב נגד כומר נוצרי, זה דבר משעשע. מתוך סקרנות הוא כבר ישמע את זה, אל תדאג. ואז הוא יתפס, תראה שככה יהיה, בעזרת השם, ותתפלל. ומאז שלחתי לו בדואר את הדיסקים והלך, שכחתי ממנו. פתאום הוא מופיע אצלי בבית, בא מברוקלין למונסי, שעתיים וחצי נסיעה, הופק לי בדלת, כולו רועד, בוכה, אתה לא תעני, מה? שמתי כמו שאמרת, פתאום אני שומע צחוקים בחדר שלו, כל החבר'ה שלו שירדו מהדרך, נהיו כולם פושטקים, כולם יושבים וצוחקים וקולות, אני מתקרב, אני שומע אותך בטלוויזיה עם האימות, כמו שאמרת. אחר כך אני שואל אותו למחרת, מה זה? באו כל החבר'ה, אומר, אבא, מה זה הדיסק הזה? חידה, מה זה מעניין, איזה דברים? אמרתי לו, הנה, יש לי עוד דיסקים, תשמע את זה. נתן לו תורה ומדע, הבן אדם הזה בא איתו, אחרי שהוא בא אליי הביתה, לשיעור שלי בברוקלין, כיפה כבר, חזר לו הציצית, הבאתי לו תפילין, אמרתי, אל תדאג, תשלם קצת קצת, בחור צעיר, ברוך השם, חזר בתשובה מלאה לחלוטין הבחור הזה. תראי מה זה כוח של דיסק, איך אומרים, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד, כדאי לשחד את הילדים האלה בכל סכום של כסף, כי הדיסקים מזעזעים להם את הנשמה. וגם אם נראה לך שאחרי שהם צפו בזה לא זז כלום, אל תדאגי, הרבה שלוחים למקום. היום הוא שמע את האמת, זה חורה לו קצת בלב, הוא מנסה להדחיק, לחיות בהכחשה, מחר יש לו איזו תאונה קטנה, מחרתיים פיתרו אותו מעבודה, אחר כך החברה שלו עזבה אותו, שברה לו את הלב, פתאום הוא במשבר, למי הוא פונה? במקום לפסיכולוג הוא פונה להשם. מה גרם הדיסק של לפני חודש? ככה זה עובד. אינפורמציה שמכניסים למוח כבר לא יוצאת. ברגע שהיא נכנסה אי אפשר להגיד לא, לא, אני לא, לא, לא שמעתי. אין כזה דבר, שמעת זה בפנים כבר. לכן תשתמשו בעצה הזאת.
כל מי שיש לו ילדים שמורדים, קודם כל לא במלחמות. במלחמות הם ימרדו עוד יותר בגלל שזה עניינים של אגו. בתחנונים, בתחנונים, בלי הערות. וגם כשמאירים להם, אם כבר צריכים להעיר להם, להעיר להם רק על העבירות החמורות ביותר, לא על כל דבר קטן. כי זה לא ייגמר, מה? אם בן שלך חילוני בא אליך לשבת, כל דקה וחצי תצטרך להעיר לו על החולצה שהוא לובש, על הקעקוע שהוא עשה, על הקוקו המטופש שלו, על העגיל פה, על העגיל בלשון, על הקפקפים המוזרים האלה, על זה שהוא הגיע שעה אחרי כניסת שבת, על זה שעכשיו הוא נוגע בטלפון, על זה שהוא אוכל בלי לברך, על זה שהוא יצא מהשירותים ולא נטל ידיים, על זה שבבוקר הוא קם ב-11 בבוקר ולא אכפת לו, אז מה, אז אתה לא תגמור איתו. אל תעיר לו על כל דבר. הערה אחת, תבחר משהו בומבסטי, זה מספיק. לאט לאט. למה? צריך סבלנות, זה עבודת נמלים, אין מה לעשות. לא בנו את העולם ביום וגם לא ביומיים, וצריכים הרבה סבלנות והרבה תפילות. ואין לנו גם, דרך אגב, אין לנו גם חיוב להצליח. החיוב שלנו הוא רק לנסות בכל כוחנו. בהשתדלות, בתפילות, בתחנונים, בלתת לו כסף. אני יכול להראות לך עכשיו אימייל, הנה אבישי יעיד, בדרך לכאן, אני יכול להשמיע לך את זה גם. קיבלתי עכשיו מאחד, גר במונסי, איפה שאני גר, יהודי, הוא מוכן לשלם 20,000 דולר לאשתו של בן דוד שלו, שירדה לגמרי מהדרך וברחה עם ערבי, מוכן לשלם לה 20,000 דולר להביא אותה לאמריקה ליום אחד, לשבת, לדבר איתי, בתקווה שהיא תחזור בתשובה. הוא כבר שלח לה 1,500 לירות סטרלינג מתנה לפורים. מקדמה, לפני שהוא ביקש ממנה לבוא. ועכשיו עוד 20,000 דולר כדי להציל יהודיה שהיא אשתו של בן דוד שלו. שומעת? אין מה לעשות. הוא אומר, מהרגע שהוא שלח לה את הכסף והחליפה את כל הגישה שלה איתו. לפני הוא לא יכול לדבר איתה בכלל, אל תדבר איתי, אל תטיף לי. איך ששלח לה את הכסף, עכשיו היא פתוחה להצעות. מדבר להביא אותה ליום אחד לניו יורק, לשלם את כל ההוצאות, ולתת לה כסף, הוא כותב, לא רק היא, עוד אחד, עוד איזה אחיין שלו שחי בלס וגאס, לגמרי רחוק מהשם, שהוא מוכן לשלם להם ביחד 20,000 דולר, שיבואו לפגישה אישית של שעה, שעתיים, שלוש, למונסי לשבת איתי, והוא מחפש איזה תאריך זה מתאים, שעד ככה הוא מוכן לתת בשביל להציל שני יהודים. יש לו כסף, אז הוא מוכן להשקיע. הוא ייתכן שיש לו את החיוב להשקיע את זה. אבל יהודי שמרוויח 4,000 שקלים בחודש ובקושי גומר את החודש בעוני, אין לו חיוב לשלם על האחיינים שלו 20,000 דולר בחודש. מה החיוב שלו? לתת לו דיסק בשקל או שלושה דיסקים, כך, אני נעליי, 3 שקלים, כך. זהו, זה החיוב שלך, ולהתפלל, השם תעשה שהוא ישמע את הדיסק, תעשה, תעיר אותו, הנה יש עכשיו הזדמנות, זהו, מה יותר מזה מה נעשה? אותו דבר אחד שהוא חזר בתשובה והילדים שלו כבר גדולים והם לא מעוניינים. הוא רק צריך להתחנן ולפקוט עליהם יום יום בתפילות, לשחד אותם בכל דרך, להראות להם דוגמה אישית, לתת להם הרבה אהבה ובתקווה שבאמת יום אחד ייפתח להם הראש והם יחזרו. זה הדרך, אין דרכים אחרות. בכפייה, באלימות, באיומים, בסנקציות, לא יעבוד. אולי יעבוד באחד מ-100 מקרים, ברוב המקרים הם הולכים באש ובמים, מצידם לגור ברחוב. אבל הוא לא יישבר בגלל שזה ענייני אגו. עוד שאלות. כן. כל המשפחה שלנו, שאני הכי מאוד בחיים,
בעזרת השם תבריא ותחיה חיים ארוכים בעזרת השם. הכוח הרוחני שלך והכוח המדעי שלך ביחד עם הצוות של פרופסורים מחילוביץ בהדסה עם קרב וכל מיני פרופסורים, אולי אחד ולתמיד שמישהו או לקחת פרויקט ולסיים סוף סוף את התעלומה של המחלה הזאת בארץ בכלל, ובפרט אזור הנגב ובאר שבע, אנשים הולכים כל יום לפחות 4-5. לפי דעתי, מישהו צריך לבוא, הנה אנחנו מלאים את התופעה. זה לא רק החולה שמת, זה גם המשפחה מארץ. אני אומר את זה מכל הלב וכל הנשמה שלי. אז אני שמעתי את השאלה, אני אענה לך. השאלה בכללי למי שלא שמע, למה אני בתור הכוח וההשפעה שיש לי, גם פיזית וגם רוחנית, לא מתאחד ביחד עם פרופסורים ודוקטורים גדולים, כגון פירר ואחרים, לסיים את הבעיה הזאת של מחלת הסרטן, שדרך אגב היא נהייתה מגפה עולמית, והיא הגורם תמותה מספר אחד בעולם. לפני התקפי לב, סרטן זה בראש. והמספרים, אמרתי את זה לפני שבוע בהרצאה, שאלתי, זה היה ביום שלישי לפני שבוע, שאלתי אחד שהיה שם בן 80 בערך, איזה תלמיד חכם אחד, שאלתי אותו, האם כשהיית נער, שמעת בכלל את המילה סרטן? לפני 60 שנה, 70 שנה, אומר, בקושי רב, זה היה דבר ממש לא מצוי. והיום אין שעה שלא שומעים על זה. אז בוא אני אגיד לך משהו, תראה. אתה צריך לדעת דבר אחד. עם כל הכאב במה שאני עומד להגיד לך, תאמין לי שזה אמת לאמיתה, אני לא אומר את זה מדעתי, זה פסוקים מפורשים בתורה, תורת השם. המגפה הזאת שנקראת סרטן, בנוסף לכל שאר המחלות שיש, כן? כל זה אך ורק כתוצאה מהתנהגות שלנו בתור יהודים, בתור בני אדם. עכשיו, נכון שיש מבינינו אנשים שהם יותר צדיקים, יש שהם פחות צדיקים, יש רשעים, יש כל מיני סוגים של יהודים. ונכון שלפעמים נראה שהמחלה הזאת מכה בצורה אקראית באנשים. זאת אומרת, רשע גדול חי עד גיל 90, והצדיק הזה נפטר בגיל 40 מהמחלה הארורה, ויש אלפי מקרים כאלה ואין טעם בכלל להרער על זה, כי זה מציאות. אבל אני אתן לך תשובה קצת עמוקה. קודם כל תדע, יש כלל בעולם, זה כלל, זה אחד מ-13 העיקרים של היהדות. אין איסורים בלא חטא. הקדוש ברוך הוא משלם שכר לצדיקים ומעניש לרשעים. אף על פי שנראה לפעמים שהעולם הזה הוא תוהו והפקרות ואיש הישר בעיניו יעשה ואין דין ואין דיין, אין כזה דבר, הכל אחיזת עיניים. כל בן אדם ששבר יד, שבר רגל, קרא לו ככה וקרא לו ככה, עד המחלה הארורה הזאת ש85 אנשים נפטרים בגללה ורק 15% מבריאים, כולל כל זה, הכל זה איסורים על זה שאנחנו הלכנו בדרך, לא דרך התורה. עכשיו תשאל אותי, בסדר, אז לפחות שיקבלו את זה הרשעים הגדולים, הפדופילים, האנסים, הרוצחים, אלה שאוכלים בכיפור, אלה שמורדים באשם בפרסיה, שהם יקבלו. למה הצדיקים מקבלים? למה אנשים טובים מקבלים? למה ילדים מקבלים? התשובה לזה היא, מה שאתה רואה היום זה לא התמונה האמיתית. למשל, אתה יכול לראות עכשיו ילד בן 10, פאות, כיפה גדולה, 6 שנים הוא בתלמוד תורה, רק יודע, רק לומד תורה. לא חטא, עוד אין לו גאול, לא בר מצווה אפילו, גם אם חטא זה כלום. אין יותר צדיק מהילד הזה, נקי, טהור, רק דברי תורה, אין לו אינטרנט, לא טלוויזיה, לא יודע מה זה טלפון, כלום. משפחה של צדיקים, והוא בתלמוד תורה מהיום שנכנס לגן ילדים. ופתאום אתה שומע שקיבל את המחלה ואחרי 3 חודשים נפטר. אז יש הסבר לכזה דבר? התשובה היא כן. מה היא? הילד הצדיק הזה שאתה רואה עכשיו בדור הזה, בגלגול הזה, לא חטא כלום. אין לו שום אבון. רק עשה דברים טובים. אבל בגלגול הקודם שלו, הנשמה שלו הייתה בגוף של איש, בוא נקרא לו רגע יצחק. יצחק כהן.
חי בנגיד חולון, סתם אני ממציא, כן, חולון, גיא, חי גיל, עד גיל 78, היה מחלל שבת, היה גנב גדול, פגע בהרבה אנשים, הרס איזה משפחה או שתיים, התעלל בעובדים שלו, ביזה את אשתו 40 שנה, עשה הרבה דברים נוראים. יום אחד הוא נפטר, הגיע לבית דין של מעלה, אמרו לו בשמיים, יש לך שתי אפשרויות, גיהנום של כך וכך שנים, או נשלח אותך בחזרה בגלגול, אבל יהיו לך חיים לא קלים, סבל, קימו, כל מיני בעיות, מה מהם אתה רוצה? תבחר. ואז הוא אומר, את בטח שאני מעדיף לחזור לפה, תנו לי, אני אקח וכך שנים בתלמוד תורה, אני אפטר מאיזה מחלה קשה, וזהו, שווה לי. ואז קורא לו את מה שהוא ביקש, והוא הולך, איכשהו נפטר בתור ילד, מיד לגן עדן. אז נכון, נגיד שלושה חודשים הוא סבל לקרנות בבתי חולים ומכונות וכולם בוכים מסביבו וזה ממש נורא, נורא, נורא המצב של כל המשפחה וכולם אומרים איפה הצדק? מה הדתיים האלה מטיפים לנו על צדק? מה מבלבלים את המוח עכשיו הקדוש ברוך הוא? הם לא מבינים את כל התמונה, לכן יש להם טענות שלכאורה נראות מוצדקות. מספיק שפרט אחד מכל העלילה נעלם מעיני האדם, המסקנות שלו הסופיות הן מוטעות, כמו בחקירת רצח. שמעת עכשיו הכניסו את הרומני הזה, לא יודע מה הוא, יוגוסלבי, הכניסו אותו על הרצח של הילדה, כבר שפטו אותו וכולי, ועכשיו פתאום שמעתי מישהו אמר לי היום שפרסמו נתון חדש, בכלל זה רוצחת, זה לא הוא. ופעמיים בית המשפט דן ופעמיים מצאו אותו השם, פרט אחד נעלם מהם, מהחוקרים או מהשופטים, והגיעו לעוול שזועק לשמיים. בן אדם שלכאורה חף מפשע יושב 30 שנה במאסר ולא עשה שום רצח. הנה לך דוגמה כמה פרט אחד משנה את כל הסיפור. היו שם אלפי פרטים, פרט אחד, דרך אגב מה שאני אומר זה לא בדוק, אל תיקחו את זה כעובדה, אני רק נותן דוגמה, אולי לא במקרה הזה, באמריקה איך שפיתחו את ה-DNA, 30 רוצחים תוך חודש שישבו מעל 20 שנה במאסר שוחררו, התברר שה-DNA שהיה בשעת הרצח לא היה שלהם, זה לא היה הם, 30 שנה אחד מהם, איזה שחור אחד, 30 שנה ישב במאסר והוא לא רצח, האשימו אותו שהוא רצח, והוא 30 שנה יושב במאסר באמריקה, זה פי אלף יותר גרוע מפה. זה נורא, נורא מה שהולך שם. זה גיהנום עלי אדמות. פה לפחות יש לך סוערים יהודים, יש לך איזה מרוקאי נחמד, איזה פרסי נחמד. נשמה של יהודי, עוד יש לו קצת רחמים. שמה לענות לך הם לא עונים. לפעמים אנשים נעצרים על רישיון נהיגה, דברים של גם צדיקים זה קורה להם. יום אחד שמים אותם במעצר, יש להם טראומה של שנים. אתה יודע, עם איזה חלאות המין האנושי, בן אדם צריך לשבת שם באותו חדר, עם רוצחים, עם אנסים, עם סוחרי סמים, אנשים שאתה שואל אותם שאלה, הם מסוגלים לתקור אותך. על זה שדיברת איתם. מפלצות, אנשים שמשתינים על הרצפה ואחרי דקה נופלים בתוך השתן. אתה לא יודע מה הולך שם, זה אי אפשר לתאר. שירותים שם, אין דלתות. יש שירותים באמצע החדר, 46 רוצחים, אנסים, פדופילים, והישראלי המסכן הזה, או היהודי המסכן הזה, שבכלל, מה הוא שייך שם בכלל? הוא נסע באיזה אוטו של חבר, ועצרו אותו לבדיקה ולא היה ביטוח. ומכניסים אותו למעצר. מעצר זה לא הכלא הסופי, זה עד שיראה שופט. שם הם מביאים את כולם, רוצח, כולם באותו מקום. זה בינתיים עד שילך לראות שופט ואז יחליט טוב ולשלוח אותו. ואחד כזה עכשיו צריך לשבת בשירותים, תאר לך, יש לו כיפה, זקן, ציציות, הוא עכשיו צריך לשבת בשירותים ו-40 חלאות מסתכלים עליו ככה, גם ככה רוצים לרצוח אותו, אז איזשהו יהודי בכלל, תאר לך מה זה גיהנום עלי אדמות, והוא בכלל חף מפשע. הבנת? לסיכום, מחלת הסרטן היא מגפה, היא לא מקרית, הכל זה בידי השם. בתורה כתוב, אני השם רופאיך, רק אני יכול לרפות אותך. רופאים הם רק שליחים בידי, אם אני לא רוצה הם לא יצליחו. ואם אני רוצה, הרופא הכי אהבל יציל אותך בלי שום בעיות. כי אני השם רופאיך.
שלא תתלה תקוות בבני אדם, אל תבטחו בנדיבים בבני אדם שאין להם תשועה, תצא רוחו ישוב לאדמתו, הוא בעצמו חי בחסד פה. שנייה, אני מוציא לו את הרוח מהמפרשים, הוא שב לאדמה בעצמו הרופא הזה. מה הוא יכול להחליט מי יחיה ומי ימות? אלא אני מזיז את היד שלו, גם שהרופא עושה טעות, גם זה משמיים. נכון שהרופא דנים אותו ונותנים לו עונש וכו', אבל גם זה חשבונות שמיים. וגם תפילין שקנית ב-$2,000 מהסופר הכי טוב, על 10 שנים הוא כתב אחד פסול. וזה שהגיע דווקא אליך, גם זה משמיים. כי 10,000 קנו ממנו תפילין, והפסול היחיד שהוא כתב דווקא בא אליי. אז מה זה אומר? הבנת? הכל חשבונות שמיים. לכן תשמע טוב. יותר מלחזור בתשובה, בבכי, בתחנונים, אין לך מה לעשות. אל תחיה באשליות. רק, החיים שלך הם רק בידי השם, שלך ושל כל החולים בכל העולם. ברגע שאתה תבין שהכל חיים ומוות אך ורק בידי השם, ואתה תעשה תשובה על כל עבירה שעשית אי פעם בחייך, אם זה לשון הרע, אם זה גזל, אם זה חילול שבת, אם זה ניאוף, אם זה זרע לבטלה, אם זה כל מיני דברים, חוסר תפילה, תפילין, תלית, כל חסד, כל חגים, יום כיפור, יש רשימה שלמה, כן? אף אחד מאיתנו לא מושלם. דבר אחד אני מבטיח לך, להפסיד ודאי לא תפסיד. כי גם חס ושלום, אם אדם נפטר מן העולם צעיר, אבל אחרי שעשה תשובה ועוד תשובה מייסורים, אין לך יותר בר מזל מהבן אדם הזה. קודם כל הוא הולך ישירות למדרגה הכי גבוהה בגן עדן, כי הוא עשה תשובה מלאה והוא גם גמר את חייו תוך כדי ייסורים. אז ממילא הוא הרוויח מהמחלה, למרות שכולם מסביבו בוכים ומצטערים ואוכלים את הלב, הוא במקום שכולו טוב, כי אין דבר העומד בפני התשובה. זה השם, הוא לא שקרן. כתוב פסוק מפורש, בצער לך, בזמן שאתה בצרה, ומצאוך כל הצרות האלה, ושבת עד השם אלוקיך, כן? שתחזור בתשובה, לא חלק, לא חצי, עד השם אלוקיך, עד הסוף. ושב השם אלוקיך, גם השם ישוב בתשובה, הכוונה, כל הגזרות חס וחלילה שכבר הטיל עליך או שעתיד להטיל עליך, הכל מיד מתבטל. ושב השם אלוקיך וריחמך, הופך לך הכל לרחמים. אז ברחמים גם מי שמגיע לעונש לא מקבל, מרחם, אוקיי, רחמים, תרחם אדוני, תרחם, מגיע לי, אבל תרחם, יאללה לך, אני מרחם עליך, לך. זה לא צדק תקוות באחד נוחל. וגם אם הוא היה צדיק, צדיקים אמיתיים לעולם לא מבקשים כסף מאדם שחייו תלויים על המוזניים, או אדם שעכשיו נלחם על חייו, או אדם שאיבד את ממונו. כל מי שאומר לך אם תיתן לי כך וכך כסף, נעשה בשבילך ונעשה לך תיקון וזה, הכל הוא רוצה מראש, ודאי הוא לא צדיק הבן אדם הזה. לעולם הרב בן ציון אבא שאול זצה לא אמר למסכן, למדוכה, לחולה, תן לי כסף. לא לפני ולא אחרי. גם שהתפלל וברך אותו והוא ניצל, מעולם הוא לא ביקש שום תמורה בעת בזה. אם רוצה לעזור, שיעזור לישיבה. שום תנאי. מעולם הרב עובדיה לא ביקש מאדם כסף שהוא ביקש ממנו שיתפלל עליו או שיברך אותו שהוא בשעת צרה. מעולם הרב אלישיב לא עשה את זה. מעולם לא עשה את זה אף רב תלמיד חכם גדול עולם. אף פעם. לעולם לא תראה בן אדם. תלך לרב חיים קניאבסקי שיעריך ימים. תגיד לו אני כך וכך ואני צריך ישועות ואני בחיים הוא לא ירמוז לך מילה על כסף. זה בכלל לא עובר לו במחשבה אפילו בכלל. כסף יבוא מחולים? כסף יבוא מאנשים שמסכנים שנלחמים על חייהם? בעיה להוציא מהם כסף? יש דבר יותר שפל מלנצל בן אדם שבשעת משבר והוא עכשיו פוחד למות ורואה על הילדים שלו וככה, ועכשיו באים ומבטיחים לו כל מיני הבטחות שווא ומנצלים אותו ביודעים שהסיכוי שזה יהיה זה 1 לאלף וגוזלים ממנו את ממונו. לכן שלא טיפלו בפח בכל השטרלטנים האלה, רק לצרוח לקדוש ברוך הוא בבכי. אתה יכול לסגור את עצמך בחדר, תפוס את התהילים, תקרא את כל התהילים, שים קצת כסף לצדקה,
איך שאתה גומר את התהילים, תפקה לקדוש ברוך הוא מקירות לבך, תאמין לי שזה יעזור יותר מאלף רופאים. תפקה לו ותגיד, אני עכשיו במצבי, שום דבר לא מגיע לי. לא מגיע לי כלום. מה שנתת לי, אתה השם צדיק, לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים. לא בא בטענות, אין לי טרוניה אליך, גם מה שחייתי עד היום, אני מסתכל על זה כמתנת חסד, תודה רבה על כל מה שנתת לי, תודה רבה על מה שתיתן לי ומה שתיקח ממני, אין לי שום תלונות אליך. אני מבקש ממך כעני המחזר על הפתחים. ההרצאה הזאת תהיה אצלי באתר, אז אתה יכול לחזור על המילים שלי, תרשום לך את זה וככה תגיד. אני בא אליך כעני מדוכא שפל ברך ושפל קומה בלב נשבר ונדכה. והבטחת בתורתך, לב נשבר ונדקה, אלוקים לא תבזה. השם לא יבזה תפילת אני, הכוונה אני זה אחד שהוא נצרח, שהוא מדוכה בלב שבור, אין כזה דבר שהשם יתעלם ממנו. תורבה גדולה תבוא לך ולכל שאר חולי ישראל בעזרת השם. והמגפה הזאת, חוץ מלהתחזק בתורה יראת שמיים, לסיכום של הדברים, למרות כל הרפואות וכל העצות וכל השיטות להיעט או להילחם במחלה, תזכור תמיד, הכל זה השם החליט, הוא גזר את זה עליי בראש השנה, אך ורק הוא יכול ברגע לסלק את הכל. ברגע שהוא יחליט אחרת, פתאום התרופה הזאת כן תעזור, והיא לא סתם לזה היא עוזרת ולשני היא לא עוזרת. למה? מי שמרגיש שחרב מונחת על צווארו והוא בא ובוכה להשם, יש לו סיכוי. ואם לא ניצל, לא סוף העולם בשבילו. הוא יצא מן העולם הזה והלך לעולם שכולו טוב. החוכמה היא לא ללכת למקום שכולו רע. זה החלק החשוב. אז גם אם אדם גיל 40, גיל 50, גיל 30, גיל 20, גיל 10, אם הסתלק מן העולם והלך לגן עדן, מבטיח לך שהוא לא יצטער על זה. זה אני מבטיח לך. כי אם תדע מה זה הטוב שיש בעולם הזה, שכתוב ששעה אחת בעולם הבא יותר עונג מכל חיי העולם הזה ביחד. כל העונג של כל האנשים, של כל הדורות, של כל החיים, כל סוגי התענוגות ביחד, לא ישבו לשעה אחת של עונג של צדיק בעולם הבא. ומי שעשה תשובה לפני פטירתו, וגם כן בנוסף קיבל איסורים, הוא מתנקה מהכל, גם אם היו לו המון עבירות בחייו, התשובה והאיסורים מחקו את הכל, במיוחד גם אם עבר יום כיפור אחד לפחות, והוא מגיע לשמיים כמו מלאך נקי, הלבינו חטאיו כשלג. אז איך אומרים, בכל מקרה אתה לא מפסיד, אין פה מה להפסיד. אם יעזור בעולם הזה, עד רבה, גם העולם הזה, גם עולם הבא. ואם חלילה לא יעזור, לפחות עולם הבא. הרי כולנו, התכלית שלנו להגיע לשם. הבנת? לכן אל תהיה מדוכה. דרך אגב, הדיכאון והעצבות, זה מוכח. זה גם כתוב בתורה ובשלמה המלך.
שהיא חס וחלילה מזרזת את המחלות. שהאדם הוא מאבד תקווה והוא כבר השלים עם גורלו וכל מיני דברים, חס וחלילה המערכת החיסונית שלו נחלשת. ואז אם יש לו איזה מחלה או חיידק בגוף, זה מתפתח הרבה יותר מהר. לכן חייבים להתחזק באמונה. יש ספר טוב של אמונה, זה נקרא בגן האמונה, תקרא אותו, הוא יחזק אותך מאוד. יש לי לפחות 10 הרצאות חזקות מאוד על אמונה וביטחון, שאם אתה תשמע כל יום אחת מהם, זה יטיס אותך להיות במדרגה גבוהה מאוד. ואז אתה תצחק. יש איזה סרט ששמנו לפני חודש אצלי בעדף פייסבוק, של איזה צדיק פה שחולה כבר כמה שנים במחלה, הרופאים נתנו לו 3 חודשים, והוא צוחק כל יום למחלה, עד כדי כך שהביאו, שמו אותו במבט לחדשות. זה היה קידוש השם בכל העולם. כל בו, הראו איך הוא מתפלל בבוקר ואומר, ריבונו של עולם, תודה שנתת לי את המחלה, אני מודה לך, אני כל כך שמח שנתת לי את זה, וככה וזה, והוא צוחק למחלה. הם עשו כותרת בחדשות של החילונים, האיש שצוחק למחלה בפנים. הבנת? אז אתה רואה שגם מבחינה מנטלית זה משפיע מאוד על התפתחות העתיד. ולזה אתה חייב להתחזק. תחזק מנטלית, תחזק באמונה, תלמד הרבה תורה, תלמד הרבה אמונה ומוסר, ובעזרת השם, איך אומרים, אני עוד מקווה לשמוע ממך להרבה הרבה שנים רבות. ברכה והצלחה. עוד שאלות? כן, פה. אשריך, חיזק, צימחת אותי, תודה רבה. לגבי? כן. שאלה טובה, הוא שואל על קברות צדיקים. קודם כל תדע שהרבה גדולי עולם בשיטה דווקא לא הלכו אף פעם לקברות צדיקים. למה? קדוש ברוך הוא כבודו מלא עולם, הוא נמצא בכל מקום, והשם שומע תפילה גם לא בקברות צדיקים. מצד שני כתוב בתורה שכלב בן יפונה הלך להתפלל על קברות צדיקים בחברון לפני המשימה של לרגל על הארץ, וזה הציל אותו מן החטא. משמע של ללכת לקברו של צדיק ולהתפלל שם, הצדיק נהפך לעורך דין, לפרקליט, והוא משתדל בעד האדם שבא לקברו שיש שליח אצל השם להתפלל עליו. הבעיה היא מתחילה שהרבה אנשים שהם המוני העם, האנשים האלה לא יודעים איפה הקו האדום בין לכבד צדיק או לבין לבקש מהצדיק שיהיה בעדי מליץ, שיתפלל להשם בעדי, לא חלילה שמתפללים לצדיק. ואז הם באים לקברו של צדיק ומתפללים אל הצדיק, שהצדיק יציל אותם. וזה עבודה זרה גמורה. זאת אומרת, הם באו לעשות טוב, ובסופו של דבר התפללו שהצדיק שנפטר מן העולם, הוא יציל אותם. זה הקו. כל עוד אדם מתפלל שזכותו של הצדיק תגן בעדי וכו', אין בעיה. ברגע שהוא הופך את הצדיק לאלוה, שהוא אומר למשפטים כמו רבי פלוני יציל אותי, רבי פלוני יציל אותי מהגיהנום, רבי פלוני ירפא את המחלה שלי, או רבי פלוני אי אפשר להתחבר אל השם בלי להתחבר אליו קודם, הוא הופך לעובד עבודה זרה בצורה הכי שפלה שיש. אולי בלי כוונה, אבל הוא נהפך לעובד אלילים. וזה עבירה חמורה מאוד מעשרת הדיברות, עם עונש מוות וקרת. זה לא צחוק. לכן אני אומר, כיוון שהרבה אנשים לא יודעים, עדיף לא להתחיל להתעסק עם זה. מה צריך? תבוא לישיבה, תלמד תורה, תתפלל בתפילה עם הצדיקים. תפלל להשם, זה טוב מאוד. אתה גם לא חייב לבוא לקבר של הצדיק. אתה יכול להגיד, בזכות הצדיק פלוני אלמוני, נגיד היום זה היורצייט שלו, היום הפטירה שלו וזה, שבזכות הצדיק הזה, השם ירחם עליי, ויהיה בעדי מליץ יושר. למשל, יש ספר, פלא יועץ, שרבי אליעזר פאפו, הוא חי בבולגריה ונקבר שם. הוא כותב שם בספרו, שמי שיבוא, מי שיקרא בספרו, מי שילמד בספרו, הוא מבטיח להשתדל בעדו בשמיים ולדבר עליו טובות ולהיות סנגור שלו. מה? במילא זה ספר חשוב, מוסר שכולם לומדים, אז למה לא? מה זה מפריע? גם אם הוא לא היה כותב את זה, זה ספר חיוני שכל יהודי צריך לקרוא בו.
אז ממילא זה לא מפריע, אבל הכלל הוא, השם שומע תפילה בכל מקום, גם כשזה לא בקברות צדיקים. ומי שכבר החליט ללכת לקברות צדיקים, אם כבר אתה הולך לקבר של צדיק, תלך לקבר של מישהו הכי צדיק, כגון רבי עקיבא, זה היהודי הכי גדול בהיסטוריה, עבר אפילו את משה רבנו, כי הוא הגיע לכל מה שהגיע בעצמו, לא כמתנה שהשם נתן למשה ב-40 יום. רבי עקיבא התחיל בגיל 40, היה כמו גוי גמור, עם הארץ גמור, לא ידע שום תורה, לא ידע קרוא וכתוב, והיה שונא תלמידי חכמים, משמע שלא היה כזה צדיק גדול. הוא אמר, תן לי תלמיד חכם וישכנו כחמור, לרסק לו את העצמות. משמע לא אהב רבנים כל כך. כי הגמרא אומרת, גדולה שנאה ששונא עמי הארץ את התלמידי חכמים. והאנשים של העמי הארצות עוד יותר, מסיתות את הבעלים שלהם נגד הרבנים. זאת אומרת, עמי הארצות שונאים תלמידי חכמים. זה טבע שהשם עשה בעולם. ומילא רבי עקיבא לא היה מושלם, היה רחוק, והגיע למדרגה הכי גבוהה שיש, והוא קבור כאן, בטבריה פה. מה הבעיה? אתה רוצה ללכת לקבר של צדיק? סע פעם אחת בשנה, תלך לקבר שלו, או קברו של רבי שמעון בר יוחאי במירון. פעם אחת שאתה במילא כבר הולך לצפון, תלך שם לקברים. אלה קברים הכי צדיקים בהיסטוריה, האנשים האלה. רבי שמעון בר יוחאי, כותב הזוהר, רבי עקיבא, יש הרבה קברות תנאים, עמוקה, קבר רבי יונתן בן עוזיאל, יש חנה ושיבת בניה, שם קבורים כל מיני נביאים, שם בצפת. אם כבר הלכת פעם אחת בשנה לצפון, תלך שם בגליל בצפת לקברי תנאים. תנא אחד זה כמו 1,000 רבנים שחיו ב-1,000 שנה האחרונות, שיהיה לך ברור, אנשים לא יודעים את זה. כמה שלא יהיה גדול הרב, מי שלא יהיה, גדול הדור, גדול עולם, תלמיד חכם עצום, קדוש וטהור, לא ישווה לאחוז מרבי עקיבא או מרבי שמעון בר יוחאי. יש לך יהלום, למה לעזוב יהלום וללכת למטבע זהב? יש לך יהלום פה קרוב, למה ללכת למטבע זהב רחוק? יהלום פה בשכונה יש לך, הבנת? ומי שגר בנתיבות, אז ילך ברגל לקבר של הבבא סאלי. זה קרוב, זה על הדרך. פלן שם, למה לא? מה יש? עושים שם מנחה, שחרית, ערבית. להפוך את זה לסוג של אורח חיים, לא מומלץ. הבנת? ותדע לך עוד משהו. יש כאלה שחושבים שהם חייבים ללכת לקבר של צדיק פלוני אלמוני. למה? כי הצדיק אמר שכולם חייבים לבוא, ואף אחד אין לו רשות לא לבוא. אני מבטיח לך שהצדיק לעולם לא אמר את זה, ואני אוכיח לך את זה. בזמן שהצדיקים האלה חיו לפני 200 או 300 שנה, לא היה לא רכבות, לא מכוניות, לא מטוסים, לא אוניות עם מנוע, לא היה כלום. היה רק דבר אחד, אוניות מפרס רעועות, שהסיכוי לחצות את האוקיינוס בהם היה קטן מאוד, והרבה מתו בלב ים. והיה לוקח 6 חודשים להגיע ממדינה לצד השני של האוקיינוס, ו6 חודשים לחזור. לא יקום ולא יהיה שצדיק הכי גדול בהיסטוריה יכריח אנשים בעתיד שחייבים לבוא אליו לקבר ולבזבז על זה שנה בדרכים אחרי שהוא ימות מן העולם. אין, לא הגיוני שהוא יעשה להם כזה עוול. הוא יכריח אותם להיות 6 חודשים בלב ים, לבוא מארץ ישראל לקצה השני של העולם ולסכן את חייהם בגלל שהם חייבים לבוא איזה יום אחד בשנה לקבר שלו. זה לעולם לא היה, זה הכל המצאות של אנשים שבאו אחר כך. אף צדיק גדול לא ידע, היום בדור שלנו יש מטוסים, לא בגדיל. אם היום בדורנו יש איזה צדיק שמבקש מהתלמידים שלו שביורצייט שלו כולם יבואו לקבר שלו, זה אפשר לקבל. גם כן תרחה, אבל לפחות זה לא סוף העולם. אם מישהו צריך לבוא מניו יורק לארץ, 10 שעות, 12 שעות הוא פה. זה לא בגדיל. במילא אנשים באים לארץ, יבוא, יתכנן את זה לבוא בהזכרה של הרב שלו. אבל אז, לפני 200-300 שנה, איך יבוא? בחמור? 2 בדרכים? יש שודדי דרכים, יש פיראטים, ביקוח נפש. לא יכול להיות לעולם שאפילו צדיק קטן יטריח אנשים לסכן את חייהם, לעזוב את הנשים שלהם לשנה,
לעזוב את הילדים שלהם, להזניח את הלימודים שלהם, לעזוב את הפרנסה שלהם, ולבוא בשביל להיות כמה שעות איתו בקבר שלו. זה לא יכול להיות, זה סתם שקר אחד גדול. והלוואי שאנשים פעם אחת בחיים שלהם יבינו כבר שאין שום חיוב ללכת לשום קבר, יש חיוב להיות צדיק, בעל אמונה, להיות ישר, להיות ענב, לתקן את המידות, להקפיד בהכל, קלה כבחמורה, וללמוד הרבה תורה. זה יש חיוב. כל השאר פחות חשוב. הבנת? תודה רבה. עוד שאלות? ברוך השם. טוב, אני רוצה להודות למארגנים היקרים שעזרו פה בערב הנפלא הזה והביאו כל כך הרבה אנשים. אני, יש לי בעיה בשמות, אני תמיד מתבלבל, אז אני אקרא פה מהדף. להצלחת שמעון אליהו גוזלן בן אסתר, ומזל טוב עוד משהו רציתי גם בהזדמנות, ביקשתי מאבישי להזכיר לי למסור ברכת מזל טוב לרב היקר אביד נגר, שהבנתי שיש לו מולדת השבוע, והתלמידים שלו רצו לעשות משהו משמח לכבודו, ואחד מהם פנה אליי אם אני יכול להגיד איזה ברכה קצרה למענו, ואני בשמחה רץ למענו, כי אני רואה את הפעילות האדירה שהוא עושה פה עם הצעירים פה בארץ, באזור רחובות, בכלל בכל האינטרנט, הרבה מתקרבים, והוא עונה להם שאלות ותשובות וכו'. אז יהי רצון שיאריך ימים, השם מברך אותו ויראה הצלחה בעמלו, בעזרת השם. כל מי שעוסקים עם הציבור בכלל, לשם שמיים, לא לצורכם הפרטי ולגאווה שלהם, לשם שמיים, לא בשביל כספים, בשביל לעזור לאנשים, בשביל להציל אותם באמת, בשביל להדריך אותם בדרך האמת, שהירו ברכה גדולה בעמלם ויצליחו בגדול. ומי שעושה את זה למטרות לא כשרות, שלא יראה שום הצלחה. שום הצלחה שלא יראה, כי ההצלחה הזאת מכשילה את הציבור. רק מי שעושה 100% לשם שמיים ורוצה באמת לעשות את רצון השם ולעזור ליהודים תמימים להתקרב, ועושה את זה אך ורק למטרות הכשרות, יהי רצון מכל הלב, שהשם ישלח לו ברכה בכל מעשי ידיו. וכל אלה ששומעים אותו, באמת הדברים ייכנסו אל הלב ויעשו פירות. תודה רבה. לגבי בית הכנסת. לגבי בית הכנסת, תראה הצלחה, והמקום הזה יהיה שוקק באנשים ובתורה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.